טוב, ערב טוב לכולם. אנחנו נדבר היום קצת על קדושת האדם ועל חשיבות התורה, שזה הבא תליא, אחד תלוי בשני. אי אפשר להיות קדוש בלי לימוד תורה, אי אפשר ללמוד תורה בצורה נכונה בלי להתקדש. לכן דבר אחד תלוי בשני, כן? ככל שאתה לומד יותר תורה אתה מתקדש יותר, ככל שאתה מתקדש יותר הערך של התורה שלך גדול. היום בימינו הרמה של הדור הידרדרה מאוד מבחינת רמת האנשים. בדורות הקודמים כשקוראים בספרים רואים איזה רמה הייתה לאנשים, אלה שלמדו תורה תמיד היו אנשים שעמי ארצות ושאין להם שום מושג, כן? לא ידעו קרוא וכתוב וכו'. אבל באופן כללי מי שכבר התעסק בתורה בדורות הקודמים רואים שהם הגיעו למדרגות ענקיות. רואים לאורך ההיסטוריה. בדור שלנו, יש לנו עדיין כמה זקני הדור שהם ברמה גבוהה מאוד, אבל הדורות שמתפתחים עכשיו זה כבר לא אותו דבר, רואים את זה שזה לא אותו דבר. העולם השתנה, העולם מדרדר מבחינה רוחנית, ככל שהעולם יותר הופך להיות מטריאליסטי ויותר מותרות, ככה הדור הזה שגודל לתוך המציאות הזאת, ממילא זה משפיע עליו, אי אפשר להתחמק מההשפעה הזאת. אפילו אלה שכבר אוהבים ללמוד תורה מושפעים. חוץ מזה יש עוד בעיה שאין קדושה ברחובות. פעם יהודים, מוסלמים, נוצרים, לפני כמה דורות, כולם הסתובבו צנוע. לא היה כזה דבר אנשים שמסתובבות לא צנוע ברחובות. היום אי אפשר לצאת לרחוב היום. היום אין רחוב אחד כמעט בעולם, כמעט אחד בכל העולם, שאפשר לצאת אליו ולהיות בטוח אם אני אסתובב ברחוב הזה היום, אני בטוח לא יפגום בעיניים. כמעט ואין רחוב כזה בעולם היום. אפילו בשכונות החרדיות נכנסים לשם נשים שאין על זה שליטה, אתה לא יכול לעשות כלום. עכשיו אדם מתקדש, מתקדש, לומד הרבה תורה, הוא מסתכל על דברים שאסור להסתכל, הכל דולף. זה כמו לעשות חור בדלי. הכל דולף. יש כמה דברים שגורמים לאדם להפסיד את הקדושה שלו מהר מאוד. אחד זה להסתכל על דברים שאסור. גם העיניים פוגם מאוד בקדושה של האדם. דבר נוסף שגורם לאדם לאבד מאוד את הקדושה שלו זה ניבול פה. אדם שמנבל את הפה, מדבר דברים שאסור לומר. אפילו מילה פה, מילה שם, ברגע של כעס או ברגע של התלוצצות, אז הוא מאבד לו את כל מה שהוא לומד. לומד, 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 נאמר איזה ניבול פה אחד, הכל דלף. כן? אותו דבר ליצנות. אדם שכל הזמן לץ, מתלוצץ, הרי כתוב שארבעה כתות לא מקבלות פני שכינה, אחת מהן זה כת ליצים, כבר תהילים נפתח, ספר תהילים נפתח בפסוק, קריטי, תמיד ספרים, אני תמיד אומר, תמיד שפותחים ספר, פותחים באיזה משפט בומבסטי. למה מתחילים במשפט בומבסטי? איך אומרים? כי נכניס אותך לשוונג, עוד לא התחלת כבר, אתה נכנסת לעניין. חשוב מאוד איך פותחים את הספר, רושם ראשוני, כן? כמו יסוד היסודות ועמוד החוכמות, לידה, כן, לידה, מיד מתחילים שיש מצוי אחד שהוא קודם לכל המצויים וכו' וכו'. או הרמח"ל, מסילת ישרים, שהתברר לו האדם כבר בפתיחה מה חובתו בעולמו ומה צריך לתת מגמתו וכו', וישר מכניס את האדם לסחרור. אז תהילים מתחיל, אשרי אדם שלא הלך בעצת רשעים וכולי, כל הזה, בדרך במושב לצים לא ישב, ככה זה נגמר הפסוק, במושב לצים לא ישב. למה? מה אכפת לך אם הוא ישב ליד לצים? בגלל שהם מוציאים ממנו את כל הקדושה שלו. וזה דרך העולם, תשים לב, אדם שמתחיל אפילו בזמן לימוד תורה, או בדיחה, עוד בדיחה, או נמשך, נגרר, צוחקים, זה חיקויים, את פרצופים, זה אדם כזה לא מתקדש, לא יעזור כלום. אם זה דרכו להתלוצץ כל הזמן, הוא לא מתקדש. רק מי שרציני בלימוד, מה קורה? הוא מתקדש. מי שלא רציני בלימוד, חבל חל הזמן. חבל, ממש מבזבז את הזמן שלו. אז אמרנו, מידות האדם, זה גם כן דבר חשוב מאוד, כדי שהאדם יתקדש בהם. למשל, אדם שהוא גאוותן. אדם שהוא גאוותן, זה פוגם לו מאוד בקדושה שלו, כל הזמן, אני ואני ואני, אז איך האדם הזה יתמלא בקדושה? כתוב שמי שגאוותן מתועב בעיני השם. מתועב בעיני השם, עד כדי כך. אחר כך,
דוגמה נוספת, אנשים שהם לא בעלי חסד, אגואיסטים, רק מעצמם אכפת להם. אז הכל מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה אכפת לך רק מעצמך? למה שלי אכפת ממך? אז האדם הזה אין לו סייעתא דשמיא. ראינו הרבה פעמים בגמרא דוגמאות שמשווים בין שני רבנים. שאחד עשה כך וכך תעניות כדי לראות את חברו שכבר נפטר בחלום. ולא הצליח. ושבררו את הסוגיה, אז אמרו בגלל שהוא גלה ללמד תורה ואתה לימדת רק בעירך. אפילו דבר כזה כבר משנה כל המעמד של האדם. דוגמה, אדם עכשיו גר פה בקווינס, והוא מלמד רק פה בקווינס, ואומרים לו, תשמע, תבוא פעם אחת לברוקלין, או תבוא, אני יודע מה, פעם אחת לניו ג'רזי, לתת דרשה, הוא כבר מתחיל, לא, זה רחוק, זה לא בשבילי, תקראו למישהו מקומי, אין בעיה, אז הוא מלמד פה. גם כן מעלה, ללמד תורה, כן? אבל זה כבר לא אותה דרגה כמו אחד שהלך רחוק ללמד אנשים. אותו דבר, לא דומה אחד שלומד רק לעצמו, לאחד שלומד על מנת ללמד. בפרקי אבות זה כתוב. היום בימינו, כיוון שהרמה של האנשים רדודה, הציבור לא יודע להבדיל בין אדם קדוש לבין אדם שמתחפש לקדוש. וכבר אמר איזה פוליטיקאי פעם, הציבור מטומטם והציבור ישלם. שמעתם פעם את המשפט הזה? משפט מעצבן, אין מה לעשות, אבל הוא אמת. הציבור מטומטם והציבור משלם. כל שני וחמישי קמה לנו פרשייה חדשה. הבא בא הוא, והבא בא הזה, והבא בא הרביעי, והבא בא השביעי, והבא בא העשירי. ולא למדו עדיין. לא למדו עדיין שמי שמחסה את הפרצופים שלו זה לא ראיה כי הוא זה שהוא קדוש. ולא למדו שזה עושה ככה פרצופים עם העיניים ועם הזקן, זה לא ראיה שום דבר. ולא למדו זה שמעמיד שמשים ועושים סלקציה מי ייכנס ומי לא, זה לא ראיה כלום עליו. אם הוא קדוש ואם הוא ישר, שום דבר. יכול להיות אברך יושב בישיבה פשוט, אף אחד לא שם אליו לב, הוא פי מיליון יותר קדוש מהם, פי מיליון. בלי ספק בכלל. אם תלך כבר קבל ממנו ברכה מהבחור הזה בן 18, שיושב ולומד בעמל ולא מתעסק בשום דבר חוץ מהלימוד, לעומת כל אלה שמתעסקים בפוליטיקה ובכל הלכלוך של העולם הזה, אז ודאי שהוא עדיף. מה השאלה בכלל? רואים את זה כל הזמן, רואים את זה. יש עוד כמה מעלות. יש מעלות של כאלה שהם מזכה הרבים. אז אף על פי שהם לא קדושים, לא לטעות. יכול להיות שיש לך הרבה זכויות בשמיים. יכול להיות שבשמיים מתייחסים אליך כמלך בגלל שיש לך הרבה זכויות. מה הפירוש זכויות? החזרת 10,000 איש בתשובה. הם עושים כל הזמן מצוות, זה נזקף לזכותך, אז אתה איש חשוב. זה לא אומר שאתה איש קדוש. זה לא אומר שאתה איש קדוש. זה לא אומר שאתה 100% ישר. זה לא אומר שאתה 100% עבד השם, שאתה לומד תורה ביראת שמיים ובקדושה ובכל הדברים האלה שכתובים בחז"ל. זה לא אומר את זה בכלל, לא אומר. מה, מי אמר שזה ככה? זה שיש לך זכויות, זה יכול לעזור, שתיתן ברכה למישהו, אז הקדוש ברוך הוא מתחשב בזכויות שלך, כדי שהמישהו הזה יסתכר בזכותך, כן? אבל צריכים להבדיל בין המושג קדוש לבין אדם שיש לו זכויות, לא לטעות. כשאנחנו מדברים על אנשים קדושים, יש בזה קריטריונים, זה לא פשוט. קודם כל אמרתי לכם, בראש ובראשונה, שמירת העיניים. לא מסתכל על נשים, לא בוהה בהם, לא מתרכז בהם. לפעמים יש אדם שנמצא ויש נשים שם, מלא נשים, ואפילו מדברות איתו, והוא פעם אחת לא מתביית עליהם, וכלפי חוץ נראה, תראה כמה נשים הוא דיבר הערב, הוא באמת לא הסתכל על אחת מהם. ולפעמים יש אחד שעושה הצגות, שם מסכות ועושה ככה, ושם סדין בעזרת נשים, ועושה כל מיני הצגות, והבן אדם הזה מסתכל כל יום בנשים, זה הכל הצגות. בדרך כלל תדעו דבר אחד, הפסיכולוגיה של האדם היא שדבר שהוא נגוע בו, יש לו צורך קיצוני להראות כל הזמן שהוא נגד הדבר הזה. הבנתם? למשל, אדם שמקבל שוחד, אז הוא כל הזמן הוא מדבר נגד שוחד. זה דבר מאוד מעניין. אדם שעושה את כל ההצגות האלה עם השיחות וכאלו, אז האדם הזה, אתה צריך לבדוק אותו שבעתיים, כי ייתכן שהאדם הזה הרבה יותר גרוע. פעם היה אדם אחד, אני התחלתי לספר את הסיפור הזה ולא סיימתי, אני חושב בשבוע שעבר. פעם היה איזה אחד שהוא בעל תשובה, חזר בתשובה, ופעם אחת הוא טבע.
והוא מת מוות קליני, ואחרי כמה דקות החיו אותו, והוא טוען שמאז נהיה לו כוחות, והוא מברך אנשים והם מבריאים, מספר סיפורים, נו. יום אחד היה כאן איזה רב מסכן מארץ שהביא אותו פה לטיפולים, היה לו את המחלה, הוא בינתיים נפטר כבר. אז הרב ההוא שנפטר, הוא אחד שהיה לו הרבה זכויות. אבל שמגיע סופו של האדם, מגיע סופו, אין מה לעשות. אז הלכו, הביאו את האחד הזה, שיברך אותו כאילו. אמרו, מה יש להפסיד? הוא טוען שיש לו כוחות, ואומרים עליו, וזה סיפורים. פתאום אני רואה שמביאים אותו, שמים לו מסכה כזאת, יש לו שני פירות ארוכות כאלו, מסכה כזאת ככה. אתם מכירים את המסכות האלה ששמים במטוסים, כאילו שרוצים לישון? משהו כזה. אחד מחזיק אותו ומראה לו כאילו את הדרך, כי הרי הוא לא יכול לראות. ומה כל המסכה הזאת? כדי שלא יראה נשים. כן? זה כל ההצגה פה. אז היה שם איזה מישהו אחד איתי, אמרתי לו, תשמע טוב, זה הבן אדם הזה, צריכים לבדוק אותו טוב טוב אם הוא לא עושה עבירות עם נשים נשואות. הוא רצה להרוג אותי, איך אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש? איך אתה מדבר? נבהלתי לרגע, אמרתי, וואי, אולי לא הייתי צריך להגיד לו. לא כל דבר מותר להגיד לכל אחד, יש אנשים שהם לא כלי קיבול. עברה שנה וחצי, שנתיים, תפסו אותו עם עבירות עם נשים נשואות, ברח מהארץ, וקיבל את המחלה בסוף. וקיבל את המחלה. שומעים? עכשיו מה כל ההצגות האלה? בא לקנדי איירפורט עם מסכה, אומרת לו, אדוני, אני צריכה לראות את הפנים שלך, אני לא רואה נשים, מתווכח איתה רבע שעה, עושה לה הצגות, ובסוף הולך עם נשים נשואות. למה? מה גרם לכל ההצגה הזאת? הצורך שלה, זה בא מה-subconscious, מהתת מודע של האדם, לעשות פעולות קיצוניות. אותו דבר שהאדם משקר, הוא לא מרגיש, אבל כל הזמן הוא עושה ככה באף. הוא לא מרגיש. כמו פינוקיו. הרי אם הוא היה יודע, אם הוא היה יודע שזה מסגיר אותו, ודאי שהוא לא היה נוגע, והיה קושר את הידיים שלו עם הזיקים. הם רואים שיש פעולות שהגוף עושה, צרכים שהאדם עושה דברים מסוימים, הוא אפילו לא מודע אליהם. אותו דבר היה כל מיני אנשים שהיו צועקים נגד עבירות מסוימות, ובסוף תפסו אותם בדיוק בעבירה הזאת. הפוסל במומו. כן, הפוסל במומו. כן, הפוסל במומו צריכים להבין מה זה אומר, כי זה לא תמיד נכון. כי עובדה שיש רבנים שנותנים מוסר והם לא נגועים בדברים האלה, לא, נקיים 100%, כן? עכשיו, מה הבעיה פה? מה הבעיה? שיש לך הרבה שהם באמת קדושים, יש לך הרבה שהם באמת צדיקים, יש לך הרבה שהם באמת עבדי השם אמיתיים, חיים בענווה, בפשטות, בבתים מצ'וקמקים, בעשרה ילדים בחדר, ואוכלים פת לחם בקושי, ולא יודעים מה זה בשר, ו... מהבוקר הוא כבר במקווה ובנץ ולומד כל היום גמרא בעיון, עשן יוצא לו מהאוזניים. הוא לא ייגע בעת בלי רשות. יש המון, יש אלפים כאלה. אלה, ברגע אחד הציבור החילוני מוחק אותם. הציבור לא מתחשב בצדיקים. מה הציבור כל הזמן אומר? תראה את הדתיים, תראה איך הם נראים, תראה. ומראים לך איזה 4-5 שתפסו בחודש האחרון, והם מביאישים את כולם. זה הבעיה פה. לכן החילול השם הזה, לא סתם זה העבירה הכי חמורה ביהדות. היום רואים את התוצאות של זה, רואים את התוצאות של זה. ברגע שאתה שומע בחדשות שה-FBI מחפש את אחד הבאבות הכי מפורסמים בארץ, שכבר פתחו נגדו חקירה, שאיכשהו יבוא פה לאמריקה 20 שנה, הכניסו אותו בכלא פדרלי, על הונאה והבטחות שווא, שהוא מבטיח לאנשים שאם ייתנו לו 100,000 דולר, אז הוא יעבר את הבת שלו, שהיא עקרה כבר הרבה שנים. אני לא מבין איזה אנשים טיפשים יש בעולם, אני לא מצליח להבין מה גורם לאנשים האלה להיות כל כך טיפשים. הרי מה, התורה מלאה בדוגמאות שהאנשים האלה זה סתם, זה הכל כזב. איך אתה? תגיד, אני תמיד אומר, תגיד לו, אני אתן לך פי שלוש. קודם כל תעבר, אחרי זה תקבל פי שלוש. נראה אם הוא מסכים, אז תדע אם הוא אמיתי או לא. הצדיקים האמיתיים... לעולם לא מספרים על עצמם, אני יכול לעבר, אני יכול לגזור, בזכותי, אין כזה דבר, אף פעם לא תראה כזה. אם אחד אומר לך בזכותי כך וכך, ישר תשים עליו טוב לב, זה אחד כזה כבר לא יכול להיות צדיק. אחד שאומר אני צדיק, מובטח שהוא לא צדיק. מובטח, כי צדיק אמיתי אף פעם לא אומר אני צדיק. אין כזה דבר, הוא לא יעיז, מובן? כל הדברים האלה זה רחוק מאוד מקדושה, רחוק מאוד מקדושה. עכשיו תראו, לא יכול להיות לעולם אדם שיש לו סגולות וברכות ועושה כל מיני מעשי מופתים,
בלי שהוא יהיה תלמיד חכם שעמל בתורה. אין כזה דבר, לא יכול להיות. לא יכול להיות. לא יכול להיות שבא בן אדם שלא יודע ללמוד סוגיה אחת בגמרא, והוא בא בה. לא יכול להיות. אין כזה דבר. מאיזה כוח מתקדשים? מה הבסיס של כל הקדושה? התורה. אם לא היה תורה בעולם, אפשר היה להתקדש? בלי תורה, אין תורה בעולם. נגיד שלא הייתה תורה. לא ניתנה תורה. נו, אז מה, אפשר להתקדש? על ידי מה? על ידי הקירות? על ידי מה מתקדשים? על ידי האוניברסיטה העברית? מה יגרום לאדם קדושה בלי התורה? עכשיו אדם שלא עמל בתורה יום אפילו בחיים שלו, הוא יכול להיות קדוש? איך הוא יכול להיות קדוש? עכשיו חוץ מזה, יש עוד עניין. אתה צריך גם לראות איך האדם מתנהג בתפילה. מתי הוא מגיע לתפילה? התפילה מתחילה דוגמה 7 בבוקר? האם הוא מופיע ב10:50 כבר עם הטלית והתפילין ונכנס לבית המדרש מוכן לתפילה? או שהוא מופיע 7:40 דקה לפני הברכו, ואם הוא איזה רב חשוב אז הוא גם מעכב את כולם עד שהוא ייכנס, יושבים ומחכים לו עד שהוא ייכנס. זה הנקודה. זה מסתכלים איך אדם מתנהג בתפילה, איך אדם מתפלל בתפילה. כתוב מוטב מעט בכוונה מאשר הרבה ולא כוונה. לא הכוונה שתדלג את כל התפילה, כמובן, אבל אומרים אם כבר עדיף שתתפלל חצי שעה עם כוונה ולב שבור מאשר תתפלל שעה ואתה סתם חושב על העבודה ועל כל מיני דברים שאתה הולך לעשות היום. כי כל המטרה של התפילה זה הלב. אם הלב יושן, אז מה אתה מדקלם דקלומים? מה, אז תשים טאפ ריקורדר וזהו. מה אתה צריך לבוא ולדקלם? תבוא, תשים טאפ בבית הכנסת, תלחץ פליי, אשרי של ביתך ויהוא חסלה, תלך לעבודה. מה זה פה? אם התפילה לא, זה כמו תפילה במעגל סגור, היא לא נכנסת דרך הלב. זה הכל בתוך הפה נשאר, זה לא בא לתוך הלב, התפילה צריכה חייבת דרך הלב לעלות לשפתיים. אם היא לא באה דרך הלב, אז מה זה שווה? רחמנה ליבה באי. מה זה רחמנה? הקדוש ברוך הוא, הרחמן, ליבה, לב, באי זה רוצה. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב, ליבה באי. אם אין ליבה אין כלום, מה יש? ראיתי דבר מעניין בבן איש חי אתמול, זה דבר ידוע, זה מפורסם, זה הרבה התקשרו בבן איש חי הזה. דבר מאוד מעניין, שלחו שאלה לזה ברב פעלים ד' ב' בשאלות ותשובות בבן איש חי. שלחו לבן איש חי אחד שקנה תפילין מודרות אחרי שנים, קנה מסופר טוב, מומחה, ידוע, הכל בסדר, שילם מחיר מלא, לא התקמצן, לא כלום. אחרי כמה שנים שהוא בדק את התפילין התברר שחסרה אות או מילה. שומעים? אות הייתה חסרה, אות. בתפילין של זה היה חסרה אות. שלח לבן איש חי, הבן איש חי אמר לו, יצאת לידי חובה ושכרך מלא בשמיים. 100%. אין לך מה לדאוג. עכשיו, שאתה יודע, תתקן. אבל עד עכשיו כל מה שעשית נחשב 100%. למה? לא עשית קיצורי דרך? לא הלכת לאיזה מפוקפק? הלכת לאחד שמוחזק לקשר? הכל בסדר? שילמת מחיר מלא? לא גנבת, לא עשית שום דבר לא חשוב, לא קשר. בשמיים נחשב לך 100%, זה מה שנקרא אנוס רחמנה פטרה. אתה אנוס, הקדוש ברוך הוא פטר אותך מן הדין ומשלם לך שכר מלא. זה באמת מעניין, כי בדרך כלל אם אין לך מציאות של המצווה, אין לך את המצווה. יש לך שכר על השתדלות, יש לך שכר על הרצון, על הכוונה, הכל טוב ויפה, אבל על המצווה עצמה אין לך. אומר הבן איש חי מגדולי הפוסקים הספרדים, צריכים להבין, הבן איש חי. אומר, יצאת לידי חובה. 100%. אתם יודעים, שמעתי, אני לא יודע אם זה נכון. יש דברים שאני יודע בעצמי שהם נכונים. יש דברים שאני שומע, אולי כן, אולי לא. אני מסתכל על זה בערבון מוגבל. אבל שמעתי דבר מאוד מעניין. לפני הרבה שנים נולד בארץ תינוק שהמלאך לא השכיח ממנו את כל התורה. הוא כבר מגיל שנה, שנתיים, התחיל לדקלם גמרות. מתחיל להגיד גמרות, דקלם פרקי תהילים, הלכות בשולחן ערוך, בקי בהכל. בזמן שילד אחר עוד לא ידע לדבר, הוא כבר מדקלם גמרות. הוא חי, עד עכשיו הוא חי, האדם הזה. היום כבר מבוגר, מעל גיל 50 היום. לקחו אותו לאדמור, לרבי מגור, והשכיח את זה ממנו. 45 דקות הוא היה בתוך החדר, ואחרי שהתינוק יצא משם, תינוק רגיל לכל דבר. השכיחו את זה ממנו. ששאלו מה הסיבה עד שכבר נולד כזה אדם, בסדר, ימור, 9:30, גבריאל.
סליחה. יש רק בעיה אחת, גבריאל, זה לא בידי לסלוח. סליחה צריכה לבוא משמיים, לא ממני. השם יסלח. השם יסלח. ונסלח לכל עדת בני ישראל, ולכל געגה בשגגה. בשגגה. שאלה אם זה באמת בשגגה. בקיצור, בסדר, אני דן אותך לכף סחוג. בסדר. בקיצור, אז הילד הזה, הרבי מגור השכיח ממנו את הכל. שאלו מה הסיבה הרשמית שהשכיח איזה ממנו, אז אמרו, בגלל שהוא היה מת מהר מעין הרע. אני אישית לא מאמין לתשובה הזאת, לא נראה לי שזו הייתה הסיבה, למרות שגם זה נכון. לדעתי הסיבה שהשכיחו את זה ממנו, בגלל שהיום בדורנו יש הרבה בלבול. יש המון פוסקים, יש המון רבנים, יש הרבה מחלוקות בהלכה, בגלל שהרמה של הדור ירדה, על כל דבר יש היום מחלוקות. וזה אין שום בעיה, דרך אגב, זה שיש הרבה מחלוקות, נכון שהיה עדיף שתהיה הלכה אחת ואף אחד לא יחלוק, ברור. אבל התורה כבר אמרה לך שיהיו מחלוקות. קדוש ברוך הוא כתב, והיה כי יהיה מחלוקת, אחרי רבים להטות. אז מה אתה מתפעל? אז טוב מאוד. אז עכשיו יש לך יחיד ורבים, הלכה כרבים. נגמר, התורה אמרה לך, תהיה מציאות כזאת. והנה החוק, הולכים אחרי הרבים, גם אם היחיד צדק. זה כבר לא משנה מי צדק בהלכה. יכול להיות שיגיעו לשמיים היחיד או המיעוט יוכיחו שהם צדקו יותר מהרבים. אבל הקדוש ברוך הוא עשה מערכת חוקים שלא תהיה אנדרלמוסיה, שלא תהיה פה אנרכיה, ואנחנו הולכים תמיד לפי אותו חוק, ומה שהשם מגלגל ככה הוא מגלגל, זהו זה, אנחנו נקיים בשמיים, אז אין לנו מה לדאוג. בכל אופן, אז כיוון שיש הרבה מחלוקות, פחדו שאם הוא עכשיו יישאר ככה, יבואו מכל העולם להתחיל לשאול אותו, מי צדק, החזון איש או הבן איש חי? הרב משה פיינשטיין או החסידים? אז יתחיל להיות בלגן פה. כי יתחילו לפסול אנשים בישראל. נגיד עכשיו איזה רב אמר הלכה, יבוא התינוק יגיד זה לא נכון. מה אנשים יעשו לספרים של הרב הגדול הזה? השם ירחם מה יקרה. הרי ראיתם מה עשו לספרים של הרמב״ם לפני 850 שנה. הרמב״ם כתב דברים מחכמי יוון. למשל שהשמש מסתובבת סביב כדור הארץ. אף על פי שהיום לא, אי אפשר להוכיח ב-100% כי כל הגלקסיות נעות, לא יודעים בדיוק כן, אבל נראה היום שכדור הארץ מסתובב סביב השמש. והיוונים הקדמונים כתבו לפני 2400 שנה בערך שהשמש מסתובבת סביב כדור הארץ. ככה הם חשבו, הם חשבו שהעולם זה מרכז העולם, כדור הארץ הוא מרכז העולם וכל הכוכבים נעים סביבו. במציאות התברר שזה עכשיו היום בימינו עם כל הציוד שיש לנו עם הלוויינים והטלסקופים שזה לא ככה. עכשיו הרמב״ם העתיק מהם, אז היום יש אנשים שמנסים לנגח את היהדות, אבל הרבה דברים חז"ל למדו מאותם מדענים של אותו דור. לא כל דבר התורה דיברה עליו, דברים שהתורה לא דיברה עליו באו החכמים, חכמי ישראל, וראו מה המדענים של אותו דור טוענים. חלק מהדברים הם צדקו, מתמטיקה, גיאומטריה, דברים כאלו, חלק מהדברים הם טעו. למשל, הייתה מחלוקת בין חכמי ישראל לחכמי יוון, זה לא עניין תורני בכלל, זה סתם מחלוקת במציאות. האם הגוזל מתהווה מהצהוב שבביצה או מהלבן של הביצה? מה אתם אומרים? הגוזל של התרנגולת מהביצה. עכשיו הביצה, התרנגולת דוגרת על הביצים. מה מהם נהיה הגוזל? הצהוב של הביצים? לא זה ולא זה. יפה. לא זה ולא זה. יש איזה ביצית מיקרוסקופית שאי אפשר בכלל לראות אותה. צריך מיקרוסקופ רציני כדי לראות אותה בהתחלה, שממנה מתהווה הגוזל. אז מה זה הצהוב והלבן? האוכל. זה האוכל של הגוזל. עכשיו, אלה אמרו לבן, אלה אמרו צהוב, בסוף שניהם טעו. זה לא מוריד מערכם. זה הטעות של הרבה מהאנשים היום. זה לא מוריד מערכם. בימיהם לא היה מיקרוסקופים. עין של אדם לא יכולה לראות כזה דבר. תפרק את הביצה לגורמים, תסתכל עד מחר, אתה לא יכול לראות. אותו דבר, אני אתן לכם דוגמה נוספת. בתורה כתוב שבני ישראל השאירו מן למחר. מן. הקדוש ברוך הוא אמר, אסור לחסוך. מה שנתתי לכם היום, תאכלו היום ותהנו. מחר אל תדאגו, אני אאכיל אתכם שוב. זה שיעור מוסר באמונה, כל המן הזה. מה אתם חושבים, מן? זה שיעור באמונה. חובות על לבבות, שלפני 3,300 שנה.
במקום ללכת ללמוד ספרי מוסר, רואים את זה בעיניים, את המוסר. אין לנו כלום למחר בבוקר לאכול, ובבוקר ברדקה האחרונה יהיה לנו מן. ואם הקדוש ברוך הוא יתמהמה בחמש, שש שעות מרעב, לא יהיה לנו מה לאכול. ורואים את זה במשך 40 שנה. אז בכל אופן, אז חלק כן השאירו את המן, לא בדחו. תראו מה זה, שמעו את השם מדבר, לא מזמן. אוטוטו שמרו את הקדוש ברוך הוא מדבר. איך יכול להיות? זה קשה להאמין. תראו מה זה יצר הרע. ככל שהאדם גדול יותר, כך יצרו גדול יותר. שמעת את הקדוש ברוך הוא? שלא תחשוב שזה סוף פסוק. ולא תחשוב. לכן בדורות הקודמים, היה לעבודה זרה כוח אדיר. תשאלו, איך יכול להיות גדולי עולם נפלו בעבודה זרה? דור של מדבר, דור מיכה מעמיד פסל, באים להשתחוות? איך יכול להיות? הם שמעו את הקדוש ברוך הוא. מה זה עגל הזהב? רק שמעתם את הקדוש ברוך הוא, אתם עושים מסיבה מסביב לעגל? איך יכול להיות? איך יכול להיות בכלל שלפני 2000 שנה, בדור של התנאים, היו אנשים שעובדים עבודה זרה? למה הפסלים האלה היו עושים כשפים? היו עושים קסמים? האדם היה לו ילד חולה, אבא מתפלל לפסל, היה מבריא. היה בא עוד אחד, היה מבריא. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? זה הניסיון. מה? כי אם אתם רק ישמעו אותי ולעבודה זרה אין שום כוח, איפה יש בחירה? איפה יש ניסיון? שמעת את השם? מצד שני יש עכשיו פסל. איזה טיפש ילך אחרי הפסל? מה הפסל הזה? חתיכת גוש של אבן? מי יחליף את השם באבן? אלא שהאבן מרפא את הילד שלך, והקדוש ברוך הוא אמר אסור, זה ניסיון. זה הניסיון. כשאתה בא לפסל, מבקש ממנו עכשיו פרנסה, ואחרי שבוע אתה פתאום רואה שהביזנס התחיל לזוז, זה ניסיון. זה כל העניין של העבודה, זה היה כל כך חזק, שחזל עשו תיקון וביטלו את היצר הרע, את היצר הרע של העבודה זרה מן העולם. לא יכלו לעמוד בזה. איך היום בדורנו עריות, עבירות מין בכל פינה, תראה את השחיתות שגואה בכל פינה בעולם, ככה היה היצר הרע של עבודה זרה. אז בכל אופן, אז החלק השאירו מאמן לבוקר. השאירו מאמן לבוקר. אז כתוב, וירום תולעים ויבאש. וירום תולעים ויבאש. אז כל חכמי ישראל היו בדילמה קשה. למה? הם אמרו, איך זה יכול להיות? מה, אז התורה אומרת את הסדר בצורה הפוכה. והיה צריך קודם כל להיות כתוב ויבאש, אחר כך וירום תולעים. קודם כל זה מסריח, אחר כך באים התולעים, לסירחון, באים תולעים. אז כולם התקשו, אז התחילו הגדולים, כיוון שאין תירוץ, לפעמים אומרים דברים שהם לא כל כך הגיוניים. אני תמיד אומר, עדיף להגיד, אין לנו תשובה מאשר למרוח איזו תשובה דבילית. זה דעתי. חלילה להגיד שהם אמרו דברים דבילים, אני רק אומר, לפעמים התירוצים הם מאוד חוקים, עדיף עד שתשתוק, אל תגיד כלום, לא יודעים, חשבונות שמיים, לא יודעים, אבל היום התברר שהתורה צדקה, האדם הוא מוגבל. לא היה מיקרוסקופ. אז מה היו רואים? היו מסתכלים עכשיו, רואים כל ריקבון שיש בעולם, קודם כל רואים שהתולעים באים לשם, ואחר כך הוא מסריח, נכון? ככה זה נראה. במציאות, באמת, קודם כל התולעים נמצאים שם, רק לא רואים אותם. בהתחלה, אתה רואה סירחון, ואתה לא רואה תולעים. אז אתה חושב שהסירחון הביא את התולעים. בפועל זה בדיוק הפוך, התולעים מביאים את הסירחון. ואיך זה שאתה לא רואה את התולעים בימים הראשונים, כיוון שהם כל כך קטנים שצריך מיקרוסקופ. לחכמים לפני 800 שנה לא היה מיקרוסקופ. לא היה מיקרוסקופים כמו של היום במעבדות שרואים את זה. היום בכל מעבדה אתה רואה שהתולעים האלה כבר רוחשים. רק אתה לא רואה אותם, אתה תראה אותם עוד שבוע. הבנתם? זאת אומרת, התורה צדקה. לאדם לא הייתה יכולת להוכיח את זה, אז. זה הנקודה. בכל אופן, אז התורה כבר ענתה לנו, כל פעם שיש מחלוקות, יחיד ורבים, הלכה כרבים, גם אם היחיד צדק, ואין לך מה להתפעל מזה. נחזור לעניין שהתחלנו איתו. אין הפתעות. מי שלא עמל, לא מגיע לכלום בחיים. לא סתם אמרה התורה, אדם לעמל יולד. עמל, איזה עמל? עמל התורה. פרשת בחוקותיי מתחילה, אם תלכו בחוקותיי, אור החיים מביא 42 פירושים לפסוק הזה,
מה הפסוק, מה הפירוש המפורסם של הפסוק הזה, אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. כן, שומעים? עמל התורה זה תכלית החיים העיקרית של הגבר היהודי בעולם. וגם אשתו, שהיא לא מחויבת ללמוד תורה, ברגע שהיא מתייחדת עם בעלה ומתחתנת, כל מה שבעלה עושה זה כאילו שהיא עושה, לטוב ולרע. אם הוא עושה רע, היא צריכה להסיר אותו מהרע. אם היא בשלה והיא נותנת לו לחגוג, לעשות עבירות, אז יש לה יד בזה. כי אישה יכולה לנווט את בעלה לנכון, לכיוון הנכון. כשאישה רוצה מבעלה תכשיטים, אפילו שהוא קמצן, היא מוציאה ממנו. יש להם את הדרכים, אל תדאגו. כשהיא רוצה בגדים, היא תוציא ממנו. כשהיא רוצה לעבור בית, היא תוציא ממנו. אבל כשהיא רוצה שהוא ילמד תורה, משום מה היא לא מצליחה להוציא ממנו. למה? כי לא אכפת לה מספיק. אם היה אכפת לה, היא הייתה עושה סקנדלים בבית. לא בשום פנים ואופן, היא לא מוכנה. לא, יש משחק היום. אני שורף את הטלוויזיה, אין כזה דבר משחק. לא נותן אתך, אני הולך לחברים, אין כזה דבר. סקנדלים, עד שהוא נכנע. מתוך שלא לשמה בא לשמה, הוא בא לומד תורה, הוא נהיה בעל יותר טוב. פעם הבאה היא לא צריכה כבר לריב איתו, היא כבר לבד הולך. כי התורה מעדנת את האדם. יש לה תורה כוחות. התורה זה לא לימוד רגיל. כל הלימודים, כמה שתלמד יותר, תדע יותר. התורה זה הכל מתנות. בום, קיבלת מתנה. כמה חודשים עימדת את עצמך על התורה, בום, קיבלת עוד מתנה. כמה חודשים עימדת את עצמך, בום, קיבלת עוד מתנה. הכל מתנות. כל הדבר הזה, תדעו לכם, מתנה אחרי מתנה. התורה אומרת, פסוק מאוד מעניין. אנחנו אומרים את זה הרבה ולא תמיד זוכרים על מה אנחנו מדברים. כתוב, זכרתי לחסד נעורייך, לכתך אחריי במדבר. מה הפירוש הפסוק הזה? מי מבין? זכרתי לחסד נעורייך. מי מדבר למי פה? השם לבני ישראל. השם לבני ישראל. זכרתי לחסד נעורייך. מה הפירוש? הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, בכל הדורות שבאו אחרי דור המדבר, אנחנו, הדור הקודם, הדור שלפני 100 שנה, אז הקדוש ברוך הוא אמר לנו, אני זוכר לכם את החסד של נעורייך, של הדורות הראשונים, זכות אבות, שהיה הכל טרי עדיין, כאילו הדורות הראשונים, שהייתם נערים, זה הכל מטאפורה, כן? לכתך אחריי במדבר. באמת, היה צריך להיות כתוב, לכתך אחריי למדבר. על מה קיבלנו שכר? לא, במדבר כ... על מה קיבלנו שכר? על זה שהסכמנו לצאת ממצרים, למרות שכבר נגמרה העבדות, וכל אחד השתחרר, והיהודים נהיו מלכים, אף אחד כבר לא מעז להתעסק איתם, והם כבר נהיו עשירים כקורח מהמים שמכרו במכת דם, ולקחו את כל הרכוש של מצרים, כל יהודי נהיה מיליארדר. למה לא עכשיו לצאת למדבר? מה שווה המיליארדים שלך במדבר? 80% לא רצו לצאת למדבר. אמרו, מה זה פה, מה? גמרת את מצרים, מודים לך. גמרת אותם. הוכחת מי אתה. תן לי להיות חרדי פה. מה עכשיו אתה שולח אותי למדבר? לא רוצה ללכת למדבר. מה הקדוש ברוך הוא אמר? מה אני צריך אותך פה? יש תוכנית בבריאה. הם צריכים להגיע לארץ ישראל, להקים שם בית המקדש, וכל זה היה הכנה למתן תורה. אתם הולכים לקבל את התורה עוד 7 שבועות, מה אני צריך אותך פה במצרים? כל הגר בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוה. שומעים? במה דברים אמורים? שהאדם הוא לא מתקרב לקדוש ברוך הוא, אז אין לו אלוה באמת. מה הוא עושה בחוץ לארץ? לפחות הוא בארץ ישראל, הוא הולך 4 עמות, זה כבר מצווה ללכת בארץ ישראל. ארץ הקודש. אני תמיד אומר לאנשים, וזו התשובה הנכונה, יש הרבה אנשים שואלים את השאלה אם לחזור לארץ או לא, אלה שגרים בחוץ לארץ. יש כאלה, סתם, ישר אומרים כן. יש כאלה, ישר אומרים בשום פנים ואופן לא, זה לא נכון. צריך לענות לאנשים ככה. איפה שאתה מרגיש שאתה מתקרב לקדוש ברוך הוא יותר, שם אתה צריך לגור. אם אתה מרגיש שבאמריקה יותר קל לך להיות לשמור מצוות, לשמור שבת, לשלוח את הילדים לישיבה טובה, ואתה מרגיש שהכל דופק מבחינה רוחנית,
אסור לך ללכת מפה. אפילו לא בשביל ארץ הקודש. אבל אם פה ממילא שום דבר לא דופק, הילדים מתחילים לדרדר, אין כאן לימוד, אין כאן חינוך, לא יודע מה, אתה לא מרגיש שאתה דבק בקדוש ברוך הוא, סתם חי פה כמו רובוט, אז בטח, משנה מקום, משנה מזל, התחלה חדשה. אומר, איך אומרים, כבר הרבה יותר גרוע לא יכול להיות, שווה להסתכן. אבל דבר שיש לך ביד, לא מוותרים עליו, לא לוקחים עליו סיכון. הגמרא אומרת, בריא ושמא בריא עדיף. מה זה בריא? ודאי. שמא זה maybe, אולי. יש לך ודאי ביד, אתה מסתכן על אולי? מי הטיפש שיתיר כזה דבר? יש לך ודאי ביד, אתה פה חרדי, הילדים שלך הם בני תורה, הם יושבים לומדים תורה בכוללים, בישיבות, במטיפתות, אשתך צנועה, עם קצת הראש, אתם אוכלים גלת כשר בבית, אין לכם טלוויזיה הארורה הזאת שחילתה את כל עם ישראל לפח השפע, אין לך את זה בבית, אין לך כל מיני דברים נוראים בשכונה שלך, אז למה לך להסתכן? מי מבטיח לך שיהיה לך את כל זה בארץ? בעוד שבארץ יש עוד בעיה, שהרבה אנשים טובים וכשרים שהלכו לארץ, בדעת לקיים מצווה של עלייה לארץ הקודש, מיד התיישבו להם על הראש כל הבני דודים והדודים וההורים והאינלוז וכל אלה שמסביב והרסו אותם. כן, הם לא עמדו בניסיון. בו יש ברית של איציק, בו יש חתונה של אבי, בו יש זה, בו הסבתא תיפגע. וככה אחרי כמה שנים אתה בא ורואה את החרדים האלה נהיו חילונים. לא חסר שישים עוד מעט עגיל באוזן. מה גרם לחורבן שלו? עלייה לארץ הקודש. אלה שאומרים כולם תעלה, תעלה לארץ, הם לא מספרים את הסטטיסטיקות שלהם. היה זה אחד אצלנו פעם בישיבה, כולם אמרו לו תעלה לארץ. אני אמרתי לו אל תשמע לאף אחד מהם. אמר לי, הרב הזה אמר לי, ההוא אמר לי, הזה אמר לי. אמרתי לו אל תשמע לאף אחד מהם. אתה עכשיו לומד פה ואתה מתעלה פה בישיבה, זה ודאי. מה שיהיה לך בארץ זה שמע. אתה חייב להישאר פה. אין לך רשות ללכת לארץ. התלבט ביני לבינם, הם היו הרוב. מה עשה? יחיד ורבים, הלכה כרבים, עלה לארץ. מה קרה לו? שלושה חודשים אחרי זה, היה באילת עם חברה, הכניס אותה להיריון, ועשו הפלה. רצח את הילד. מתלמיד ישיבה שיושב בשיעור גמרא כמו אריה, היה לו שערות ככה, כמו איזה אינדיאני. בא לישיבה, הוריד את השערות, כיפה שחורה, ציצית, לומד, מקווה, קדושה, שבת זה שבת, אור בעיניים. שלושה חודשים אחרי זה באילת עם חברה ורצחו ילד. עכשיו שהוא יחזור להיות מה שהוא היה בזמן שהיה בישיבה, כל ההרפתקה הזאת, אתה רוצח. אתה רוצח, מה אתה חושב שזה פשוט למחוק רצח? זה לא פשוט למחוק רצח, לקחת נפש, מה? ואם הילד הזה, התינוק הזה, היה צריך להיות הרב עובדיה החדש של הדור, אתה לא יכול לדעת גם את מי רצחת. סיכון אדיר. מובן מה מדובר פה? זה מה שאני אומר, זה לא אני אומר, זה חז"ל מפורשים, זה לא צריך להיות איזה גאון הדור לדעת את זה. היום אנשים מדברים הרבה מהרגש. ארץ ישראל, ארץ ישראל, אין שום חיוב ליישב את ארץ ישראל בדורנו, שום דבר. מתי החיוב קיים? שיש בית מקדש, שיש עבודת הקורבנות, שיש מעשרות, שיש את כל הדברים האלה. אין את זה היום. מתי החיוב הזה קיים? היום אין ממשלה של תורה בארץ. נכון שהיהודים כביכול שולטים בארץ, אבל הם מנהיגו בארץ את שלטון הגויים, חוקות הגויים. אין שום חוק תורני בארץ. שום חוק תורני. גנב לא משלם כפל בארץ, הוא הולך לבית סוהר. מחלל שבת, נותנים לו פרס. כן? במקום קרת וסקילה, הוא מקבל פרס. אישה שנועפת, שמים אותה בטלוויזיה. היא קול. תראו איזה יופי. נכון או לא? כל הנועפות האלה, הם כולם מראים אותם במגזינים. איך קוראים לזה? איך קוראים לזה? צהובונים. צהובונים. מה זה צהובונים? כאילו, רכילות, לא? מה אתם יושבים כמו פסלים? אתם לא יודעים, פתאום נהייתם רבנים? מה זה צהובונים, אני שואל? זה משהו של תמונות, לא? של צלמים כל מיני מפורסמים. פפראצי. פפראצי. פתאום כולם משחקים אותה רבנים מבני ברק פה. המומים ממה ששומעים. המומים? יש, הגמרא מביאה סיפור מעניין, בזמן הגמרא. זה לא יאומן, זה פלא, ממש פלא גדול. כי אז, מי שרואה, מי שקורא את מה שהיה בארץ לפני 2000 שנה,
אחת שהייתה פרוצה, זה אחת שהרימה את החצאית עד לברך. זה כבר קראו לה פרוצה, או שהיה לה פעמונים ברגליים והלכה וזה עושה רעש, כדי שיסתכלו עליה, כבר גמרנו, זאת כבר לא תתחתן. או שאחת שהלכה לעשות כביסה בנהר, מקום ציבורי כביכול, עליהם הדרך. אלה כבר גמרנו, שמו עליהם איקס. שומעים? לא מדובר שהיה לה חבר הולכת איתו מחובקת בדיזינגוף. זה לא שמע אדם מעולם כזה חרפה, כן? שלא לדבר על חוף הים וכל הדברים שיש היום. אבל מעשה באישה אחת שהיא באה לבת שלה, אומרת לה, תעשי, תעשי עבירות. אבל בסתר, שלא ידעו אף אחד, אל תעשי בושות, בסתר. אז היא באה, אומרת לה, ועכשיו הבעל של האישה הזאת שומע מהחדר השני, היא לא יודעת שהוא שומע. היא אומרת לה, תעשי עבירות, אני כל החיים שלנו הרמתי על אבא שלך. מכל הבנים שיש לנו, רק אחד ממנו. היא אומרת לבת שלה, תראו איזה טיפשה. והוא שומע את זה עכשיו. מסכן, אז יש לו נגיד שבעה בנים, משהו כזה. עכשיו הוא רק אחד מהם שלו והוא לא יודע איזה. טוב, לימים הוא עמד להיפטר מהעולם, הוא כתב צוואה, כל נכסיי לבן אחד ולא כתב איזה. איך יכתוב איזה, הוא לא יודע מי, אולי זה, אולי. אמר, ריבונו של עולם, אחד מהם שלי, הוא יורש אותי, אני לא יודע מי השאר. ממזרים. כן. כולם ממזרים, אני אתן לממזר את הרכוש שלי. רשם כל נכסיי לבן אחד. פותחים את הצוואה, חושך בעיניים. איזה אבא זה. למה הוא כתב כזאת צוואה? עכשיו יהיה מריבות, יראה. באים לבית דין, הרבנים הרי לא טיפשים. אם הרבנים של היום לא טיפשים, תארו לכם הרבנים שלפני 2000 שנה, איזה חכמים היו. ישר הרבנים הבינו מה מדובר פה. איזה אבא כותב כזה צוואה. כנראה יש פה משהו. רק בן אחד שלו באמת. אז הרבנים אמרו, אוקיי רבותיי, אבא שלכם באמת צרח, הוא כתב כזאת צוואה לא טובה, הוא עכשיו גורם למחלוקות, לכן אנחנו מצווים אתכם, כל אחד לקחת מקל, וללכת לקבר של האבא בבית הקברות, ולהקות שם כך וכך מכות על הקבר, ולנזוף בו. מה עשית שכך כתבת כזאת צוואה? תקו ותקו ותקו ותחזרו אלינו מחר בבוקר לדין. לדין תורה. למחרת בבוקר הם רואים את כולם שמה, אז הם שואלים את הראשון, אתמול היית בבית הקברות? אומר, כן, קיימתי את המצווה שציוויתם, קטי בקבר 39 מכות. בא לשני, השלישי, זה מגיע לאחרון ככה, עומד כזה בצד, אומר לו, היית בבית הקברות אתמול? הקטע? אומר להם, לא. אומרים לו, למה לא? הרי אנחנו ציווינו אתכם, לא? הוא אומר, הלב שלי לא נתן לי להקות על הקבר של אבא שלי, למרות מה שהוא עשה, לא יודע, לא הצלחתי. אמרו, כל נכסיו של אבא שלך אליך. בן אמיתי לא יכול להקות על הקבר של אבא שלו. יהודי אמיתי לא יכול לירוק לקדוש ברוך הוא בפרצוף כל יום, לא יכול. אם אתה רואה את מה שהוא עושה, לך תבדוק מי יודע אם הוא בכלל יהודי זה. שלא לדבר על כל העזי פנים שנלחמים בתורה בכוח. יש יהודים עושים עבירות מיצר הרע. מסכנים, יצר הרע הכניע אותם. לא שמגיע להם פרס על זה, הם יאנשו על זה במלוא חומרת הדין. על עבירות של תאווה. אין פה הנחות, התורה לא נתנה הנחות. רק מה, לפחות יש צד ללמד עליהם קצת זכות. שבאמת, אם לא היה התאווה, הוא לא היה עושה. אבל יש כאלה, רק על זה הם חושבים. איך לנגח, איך לכתוב נגד, איך להתעלל בדעת. איך ללכת נגד החרדים, כל הזמן רק זה מה שהם חושבים. יושבים באינטרנט, כותבים כל הזמן נאצות נגד הרב ההוא והרב ההוא ושמות, ומבאישים את שם התורה, פרזיטים, שרזיטים, צבא, לא צריך לספר לכם מה הולך היום בעולם, כן? אם לא יודעים כמה אסונות הם מביאים עלינו כעם, כי בסופו של דבר, כשאחד עושה חור באונייה, כולם טובים. אם אחד בחדר שלו עשה עכשיו חור ברצפה של האונייה, צועקים לו, מה אתה עושה? הוא אומר, אני קודח חור ברצפה. תפסיק, מה אכפת לכם? זה בחדר שלי. חיה ותן לחיות. אל תתערבו, כפייה דתית. אני בחדר שלי, אל תגידו לי מה לעשות. טיפש, אתה תטביע את כולנו. יהודים חללים שבת באמריקה, יהודים בארץ מתים בגלל זה. חללים שבת בארץ, יהודים באמריקה מתים, יהודים ביפן יכול למות בגלל זה. כל ישראל ערבים זה לזה, כולם קשורים זה בזה. כולם קשורים זה בזה. לפעמים
בגלל עבירה של יהודי אחד, היהודי השני מת. מה הצדק פה? אפילו שקשורים זה בזה. תהרוג אותו, למה אתה הורג את השני? בגלל שעכשיו הכל השתנה פה. עד עכשיו השני היה לו איזה תיקון. עכשיו שזה שהוא תלוי בו, יש להם איזה תיקון משותף לעשות. ברגע שהוא כבר איבד את העולם הבא שלו, אין תועלת להשאיר את השני בעולם. צריכים להוציא אותו. אתן לכם דוגמה. נגיד שרובן חייב לשימון $500,000 שהוא גנב לו בגלגול הקודם. שהם הגיעו לשמיים, אי אפשר להכניס את הגנב לגן עדן, בגלל שעם גזל אי אפשר להיכנס לשם. עכשיו, זה העבירה היחידה שלו, רק הגזל הזה. כל שאר הדברים, הוא שמר שבת, למד תורה, הכל היה בסדר. הוא היה צריך להיכנס אקספרס. בגלל הגניבה הזאת, בביזנס שהצטברה במשך השנים, הוא לא יכול להיכנס. גלגלו אותם מחדש בגופות חדשים בשמות אחרים. עכשיו, כיוון שהגנב, הרי הוא אמור להחזיר לו. איך הוא אמור להחזיר לו? שהם צריכים להתחתן, זה, עכשיו זה גלגלו אותם כבעל ואישה, כגבר ואישה. עומדים עכשיו להציע להם שידוך. ברגע שהם התחתנו, הגנב יהיה הבעל, הוא יכתוב לאישה כתובה. הם יהיו נשואים כך וכך ימים, ואחרי כמה זמן הוא יתגרשו, הוא יצטרך לתת לה את הכתובה, וככה נהיה התיקון לשניהם. זה התכנון. אבל כיוון שהחתן, שזה הגנב, התחיל פתאום לחלל שבת, אז הקדוש ברוך הוא אמר, רגע, כל התוכנית השתנתה. עכשיו, עד עכשיו הוא היה צריך להחזיר את הכסף, והוא נכנס לגן עדן. עכשיו שהוא התחיל לחלל שבת, אין לו חלק לעולם הבא. מה עושה הקדוש ברוך הוא? איך אומרים? נדפקה כל התוכנית. הורג את הראשון, גם השני מת. גם האישה מתה. למה? בכל הסיבה שהבאתי אותך לעולם זה לקבל את $500,000 האלה שגנבו לך בחיים הקודמים, שהיית גבר. עכשיו כבר אין בזה שום תועלת יותר. זה כבר לא יכול להתבצע, כי השני לא יהיה לעולם הבא. מובן? כל מיני דברים כאלה. נכון, אני מרציא את הדוגמה הזאת בכוח הדמיון, אבל ככה זה עובד. זה כתוב, תסתכלו, בשער גלגולים, בארי, היו מעשים כאלה בזמן הארי. הארי היה מספר מה כל דבר ודבר. למה זה מת, למה אחד כלב, כלב נשך איזה ילד, והילד הזה היה ממזר, והרגו גם את האישה, והאישה הזאת נעפה, ואף אחד לא ידע, והכלב הזה זה הנועף שהתגלגל בגוף של כלב, דברים מבילים. אנשים אין להם בכלל מושג מה הולך פה מסביבנו. אני תמיד אומר, אף חילוני בעולם לא יודע מה תכלית החיים. לא עצוב? עזוב עכשיו אם הוא מקיים תורה או לא. איך הוא יקיים? הוא לא יודע למה הוא חי. אין אחד, תיקח אותו עכשיו לבחינה, תשאל אותו 10 שאלות בסיסיות. מה תכלית החיים? מה זה תורה? מה זה עולם הבא? כלום הוא לא יודע. שום דבר. מה הוא יודע? ביתר נגד מכבי מחר. זה מה שהוא יודע. זה החיים שלו. זה מה שחינכו את ההורים שלו. פצח גרעינים, הישבן שלו בחוץ, והכרס שלו, והגורמט. זה החיים שלו. ואם הוא קצת יותר משכיל, אז הוא הולך לאוניברסיטה. נו, יופי. אולי יהיה איזה רוקח או איזה ארכיטקט. זה התכלית שלו. הבנתם? למה הדבר דומה? אדם נתנו לו מכונית, אומרים לו, אתה צריך להגיע מניו יורק ללוס אנג'לס, לקחת את היהלומים מפה, להביא אותם ללוס אנג'לס, ויתנו לך מיליונים על זה שם. זה התכלית. שבוע ימים נסיעה. מה עושה הבן אדם? יושב באוטו הזה שנתנו לו בחנייה כל היום, ומטפל באוטו. עד שנגמרה השבוע. נגמר השבוע. עכשיו קוראים לו, נו, נתת את היהלומים, איפה הכסף? לא, התעקפתי פה, סידר, ניקיתי את האוטו, החלפתי ריפודים, שמתי גג פתוח, אומר לו, טיפש, מה האוטו? עכשיו, האוטו זה רק היה אמצעי להביא אותך מפה לשם. מה עכשיו התעסקת באוטו? זה אנחנו. נים לנו עולם, נים לנו מכונית, כסף, גדים, כל מה שצריך, שכל להבין. מה התכלית? תאגור כמה שיותר מצוות יהלומים, כי אחר כך אין יותר זמן. מה עושה הבן אדם? כדורגל, כדורסל, טיול, סקי, פישינג. שמעתם על הנרי פורד? זה שהקים את חברת פורד? אנטישמי. הוא היה אנטישמי גדול, הוא היה חובב הנאצים. הוא הקים את החברה הזאת פורד. פורד, יום אחד הוא הולך ברחוב, ליד שפת הנהר. הוא רואה יהודי אחד דג. אומר לו, תגיד, מה אתה מבזבז את הזמן שלך פה? איך תצליח בחיים אם אתה יושב בגיל כזה צעיר לדוג דגים? שואל אותו הדייג, מה אתה מציע לי לעשות? אומר לו, איך תעבוד? אומר לו, בשביל מה אני אעבוד?
אומר לו, תרוויח הרבה כסף. אומר לו, ומה אני אעשה בכסף הזה? אומר, תבנה בתים, תקנה, תשקיע, תגדל, תהיה עוד יותר עשיר. אומר, נו, בסדר, ואחר כך מה אני אעשה? אומר, יום אחד לא תצטרך לעבוד יותר. אומר לו, ואז מה יהיה? אומר, תצא לפנסיה. אומר, ואז מה יהיה? אומר, כל הכספים שחסכת, תוכל עכשיו לממן, ותוכל לצאת לחופשות, ולעשות כל מיני דברים, שאתה תוכל להרשות לעצמך, כי יהיה לך מספיק כסף. אומר לו, ומה אני אעשה? אומר, תוכל ללכת לדוג, וזה אומר לו, ומה אני עושה, יא אהבל? מה אני עכשיו עושה? אני כבר עושה את זה עכשיו. כל הסיבוב הזה בשביל לעשות את זה. כמובן בדיחה, אבל כמה האמת יש בזה. יש לי איזה חבר, הוא היה איש עסקים, בגיל 38 הוא חזר בתשובה, הוא גר כאן שני בלוקים מפה. לא אגיד לכם מי הוא, מסתם אתם נתקלים בו פה. הוא בגיל 38 חזר בתשובה. היה איש עסקים, בחור נאה כזה, עם כסף, מכונית פאר, חברה, הונג קונג, יבוא, יצוא, בסדר. איך אומרים איש העולם הגדול? היה נשוי לגויה, יש להם ילדה בת 4. הוא משלם לילדה, לגויה הזאת, עכשיו הוא נפטר ממנה, הוא משלם לה 4,000 דולר אז מזונות, לפני הרבה שנים זה היה. משלם לה 4,000 דולר רק על הילדה, לפי, כי הכל הולך לפי גודל ההכנסה. משלמים 17% מההכנסה שלך, לצ'יילד סופורט. בקיצור, הבן אדם הזה חזר בתשובה, מגיל 38 עד גיל 41, הוא לא נוגע בנשים, לא עושה עבירות, עזב את החברה, למה החברה כל היום דוגמניות שם, אתם יודעים, חברה של ביגוד וזה, הוא הרגיש שהוא לא יכול להתעלות שם. בא, אמר להם, אני מוותר על החלק שלי, רק תשאירו לי את האוטו, החברה הייתה משלמת את הליס, עד שיגמר הליס, לא יודע, נתנו לו כמה פרוטות, עזב את החברה. חודש אחרי החברה התמוטטה. חברה מאוד טובה הייתה, בלעדיו הם לא יכלו להחזיק מעמד. הכל התמוטט שם. בקיצור, הוא עבר למונסי, הלך לגור בביינסמן עם נזילות על הראש, איזה סיפור, מדירת פאר במנהטן, איפה הבאתי אותו? אפילו אני הייתי מתבייש. ראיתי יום אחד באתי, ראיתי כל הבית שלו בריכה. כל הדברים, הבגדים. בקיצור, אז בא לחזור 100% בתשובה, יום אחד הוא אומר לי, שמע, אני כבר לא יכול לשלם לגויה הזאת. הוא פתאום יבין שילד מגויה זה לא ילד שלו. סתם, שלם 4,000 דולר. אמר לי, מה אתה מציע לי לעשות? אמרתי לו, תגיד לו שאתה לא יכול יותר לזה, אתה כבר לא עובד, אין לך הכנסה. אתה לא יכול לשלם לה את זה יותר. אבל בגלל זה אתה מוכן לוותר על האבהות. ככה תגיד לה. הרי היא חולמת שאתה לא, יום אחד לא תבוא ותיקח לה את הילדה, זה הפחד שלה. ואתה, מה, אתה לא צריך את הילדה הזו, הילדה הזו לגויה, הקדוש ברוך הוא אמר לנו, אין לנו איתם קשר, אין לנו מה לעשות. ככה תגיד לה. בקיצור, הוא הגיע לבית משפט, שופט יהודי כמובן, ליברל. זה החורבן שלנו, כל הליברלים האלה, בארץ ופה. אלה עושים אותנו, מחריבייך ומהרסייך ממך יצאו. הם עושים לישראל נזק בעולם יותר מכל המחבלים ביחד. שומעים? היועצים האלה של אובמה, אתה שומע יהודי, אתה אומר, נו, אולי משהו סוף סוף יזוז. כל העצות שלהם זה רק לגמור את ישראל כמה שיותר מהר. עצות אחיתופל. ממש ככה. בקיצור, הוא מגיע לשופט, הוא אומר לו, אמרתי לו, תזהר לא ללכת לשם עם כיפה ולא להזכיר מילה על הדת. תזהר, למה יעשו לך דווקא? הוא אומר לי, אז מה אני אגיד? אמרתי לו, תגיד שאתה לא יכול לשלם לה, אין לך כסף. ואתה לא נעים לך, ואתה מוכן שהיא תממן אותה, היא דוגמנית, עושה כסף. שהיא תממן את הילדה, ואתה מוותר על כל הזכויות שלך. זה יהיה צ'יק צ'ק, הם יקפצו על זה כמוצא שלל רב. וככה היה. הלך לשם, השופט שואל אותו 7 פעמים, מיסטר כך וכך, אתה בטוח במה שאתה אומר? אומר לו, יס, יואנר. השופט, לא, היד שלו לא נותנת לו לחתום, הוא אומר לו, ברגע שאני אחתום על הניירות, אתה לא יכול יותר לראות את הילדה הזאת לעולם. השופט לא מבין, עם הארץ, הוא לא יודע מה זה תורה, הוא לא מבין עכשיו שהילדה הזאת לא שלו בכלל. מסתכל על זה, אומר לו, אתה מוותר ככה בשביל 4,000 דולר על הילדה שלך? אומר לו, לא, אין לי ברירה, אני לא יכול לשלם את זה. כמה פעמים הוא שאל, בום, השופט חתם, נגמר, התפטר מהתיק הזה. עכשיו בגיל 41 הוא בא אליי יום אחד לסעודת שבת, אומר לי, תשמע, אני יוצא מדעתי כבר, אני הייתי חי עושה עבירות עם כל הזמן עם נשים, עכשיו אני כבר 3 שנים נקי,
לומד תורה כל היום, וזה, מה עוד הקדוש ברוך הוא רוצה ממני, הוא שואל. הוא גם ככה, בן אדם שהוא מלא באמושנס, רגשות. הוא אומר, אני משתגע כבר. כמה, מה, לא הוכחתי לו שאני רוצה לחזור בתשובה? אמרתי לו, יש לי שאלה אליך. הוא אומר לי, מה? והיו עורכים בשולחן. אמרתי לו, אתה מוכן לוותר על כל ההון שצברת, כל הכספים שלך, כל החסכונות שלך, הבית שלך בארץ, הכל, בתמורה לאישה כשרה, דתיה מלידה, יפה, יראת שמיים, אבל אתה נשאר בלי כלום. אתה והבגדים שלך, זהו, הלך הכל. אתה מוכן? הסתכל עליי, העליתי לו את הדם לראש. הוא אומר לי, מה זה, איזה שאלה זאת? תצבן. איזה שאלה אתה שואל אותי, הוא אומר לי. אמרתי לו, אני סתם שואל ככה, חושב בכל רם. היית מוכן? חושב כמה דקות, ברצינות, חושב, חושב. אומר, כן, אני מוכן. אמרתי לו, מזל טוב. סתם, אני אומר לך, זה היה יותר התלוצצות. לא שאני ראיתי איזה משהו, סתם התלוצצות. לחצנו יד, נגמר. חודשיים אחרי הוא מגיע לארץ, חודש אחרי הוא מתארס עם בחורה הרבה יותר צעירה ממנו, חרדית מלידה, מצא חן בעיניו, בדיוק כמו שהוא ביקש. התחתן, יש לו ילדי, הכל טוב ויפה. מאז ועד היום, רק מפסיד כסף. עד שהגיע כבר לפת לחם, כלום לא נשאר לו. תרושש לגמרי. שומעים? כבר יצא מדעתו עכשיו. יש לו אישה וילדים, זכה לקיים פרובו, הכל בסדר, יש לו המשך. זה התיקון שלו, זה התיקון. פרוטה עין, אין שום דבר. יכול להיות שהוא קרא את הגזר דין שלו באותו רגע שהוא אמר, אני מוכן. אתה לא יכול לדעת, תראו מה זה כוח המילה, אתה אומר מילה אחת, אתה משלם. דרך אגב, שדעו שכל הצרות שיש לנו בחיים, אנחנו מביאים על עצמנו על ידי כוח הדיבור. למשל, אתה רואה אחד שגנב בחדשות. איזה גנב, לא מתבייש. זה מה שאמרת. ואתה בעצמך גנב. אתה גונב פה, גונב שם, תחמן בלקוחות. על המקום פתחו לך דין בשמיים. איך? כמו הפקיד של הבית משפט בא לשופט, יואנר, יש פה איזה מקרה דחוף. מכניס את התיק שלך, מיד בסנגור הקטגור, תראה את מיסטר אקס, עכשיו בחוצפתו הוא דן על היהודי הזה שהוא גנב חצוף והוא לא מתבייש, ותראה אותו, הוא יותר גנב. במחרת בא איזה מישהו, עוקץ אותך ב-$10,000 בביזנס. אתה לא מבין למה. המשפט שאמרת אתמול הביא עליך את הדין. לכן, יש עוד הרבה דוגמאות כאלה. אדם עכשיו נעף. תאבים אותו וזה, והוא בעצמו נועף. איך הוא נועף? חושב על נשים אחרות, לא צריך פרט, המבין יבין. זה גם ניוף בשמיים. מיד הקדוש ברוך הוא אומר, ככה? בעיות, צרות, הוא לא מבין למה. לכן כתוב, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. מה זה, שומעים חרפתם ואינם משיבים. מה זה כל הפסוקים האלה, כל המאמרות האלו? זאת אומרת, עכשיו אתה באמת, יש לך טענה כלפי מישהו, לדון אותו לקף חובה, ואתה שותק, לא, מסכן, הוא לא אשם, הוא לא מבין, הוא גדל בקיבוץ. אתה מוצא איזה משהו להצדיק אותו. היה לו ניסיון קשה, זה לא פשוט, מאיפה אנחנו יודעים, אנחנו היינו במקומו, גם אנחנו היינו נופלים. כן, אני למשל בהרצאה האחרונה שלי, לא זוכר אפילו אחד ההרצאות האחרונות, דיברו על פוליטיקאים שהם מושחתים. זה לא סוד, פוליטיקאים הם עם מושחת, אין מה לעשות, יודעים את זה. פה ושם מוצאים כמה הם נקיי כפיים, או שהם מושחתים ביותר קלאסה, שקשה בכלל לעלות עליהם, כי הם איך אומרים, בליגה כזאת של צווארון לבן לבן, לא סתם. בדרך כלל הפוליטיקאים הזוטרים, איך שהם נכנסים לפוליטיקה, הם נשרפים היום, כי הם לא מתוחכמים. אז נותנים דוגמה ממפלגה חרדית, שכל מי שהיה שם כמעט הורשע בפלילים. ומדברים נגדם, ואיזה בושה לדעת, וככה וככה. אז אמרתי להם, רבותיי, אני רוצה לשאול לכם שאלה עם יד על הלב. בואו אני אפרט לכם מקרה של אחד מהם. תגידו לי אם אתם הייתם עומדים בניסיון. יושבים, ואני אומר להם, ככה היה, תראו. הבן אדם הזה היה אברך בכולל. יושב, לומד תורה, מקבל $500 משכורת בחודש בישראל. משרד הדתות נותן לו $170 תוספת. במסגרת ההסכם הקואליציוני,
אשתו קצת שומרת על ילדים, בסוף אחרי שהרגו את עצמם, $1,000 בחודש משכורת, יש לו 9 ילדים. מספיק? $1,000 בחודש לחיות? לא מספיק. חי כמו אני דלפון, חובות פה, גמח, חייב לפה, חייב לאבא של אשתו, חייב לרב, חייב לכל העולם. ככה מתגל... יום אחד הוא חכם, באים אומרים לו, מחפשים סגן שר. רוצים להכניס לך לפוליטיקה כי אתה חריף, אתה רואים אותך בישיבה שאתה אדם חכם, אתה מוכן לבוא ולייצג את הציבור החרדי? חלק אומרים, לא, אני לא מוכן להיכנס לפוליטיקה בשום פנים ואופן. אני לא מוכן להיכנס לפוליטיקה בשום פנים ואופן. וחלק קופצים על המציאה כמוצא שלל רב. וקיצור, אז הוא נכנס לפוליטיקה, נותנים לו משרד, חודשיים, שלושה הוא יושב במשרד, הוא כבר מנהל פרויקטים, יש מכרזים כל הזמן. פתאום יש מכרז לאוטובוסים. איזה חברת אוטובוסים תסיע את כל הילדים החרדים ברחבי הארץ לבתי הספר? חוזה של $10 מיליון לשנה, המדינה תשלם, להסעות, ועכשיו יש נגיד 15 חברות של אוטובוסים שמתחרות על המכרז. מי מהם ייתן את ההצעה הכי טובה, הממשלה תבחר אותם. ככה זה עובד. אז הוא עכשיו עושים מכרז, נגיד יש יום אחד מכרז, עכשיו לפעמים יכולים לעשות את זה בלי מכרז. איך אומרים? זכותי, אני רוצה לבחור את החברה הזאת. בא לו אחד, אומר לו, אנחנו ניתן לך $1,000,000, תגיד לנו איזה חשבון שאתה רוצה בחוץ לארץ, באמריקה, בשוויץ, איפה שאתה רק תגיד, אנחנו עושים לך העברה בנקאית, מעבירים לך שם את הכסף, תדאג שאנחנו נזכה במכרז. ועל מי מדובר פה? אחד שאין לו פרוטה בכיס, הוא חי חי עוני במשך שנים רבות. פתאום זה עבד כי אם לא, שמו אותו להיות סגן של המלך עכשיו. עכשיו הוא עושה חשבון כזה, איך הרי היצר הרע לא מפיל את האדם ברגע, הוא מסדר לו את התיק לאט לאט, כל פעם עוד מכה. מה אומר לו היצר הרע? שמע אדון כך וכך, מה הבעיה? יש 15 חברות, מישהו צריך להסיע את הילדים? מה נפקא מינה מי? אלה או אלה או אלה, מה אכפת להם? העיקר מישהו יסיע. קח את $1,000,000, תסדר את הילדים שלך, תכניס אותם לישיבות, חתן אותם. אז מה הוא אומר? רוב האנשים לא יעמדו בניסיון, אז מה אתה קוטל אותו? אם היית שם, היית אומר, לא, אני רוצה 2,000,000. מה אתה מדבר עליו? אתה גיבור לדבר עליו? אפילו על מחללי שבת, שלכאורה אתה אומר, איך זה מחלל שבת? אתה שכחת מה היית שהיית בזמן הזה? הרי אתה גם היית פעם כמוהו, אז מה? אז איך אתה מדבר עליו? כל מיני דברים. לפעמים אתה אומר, איזה טיפשים, איזה טיפשים. יו, אתה לא יכול להבין איך הם היו. עיניים להם ולא יראו. שכחת לפני 20 שנה חיית? הרי גם איתך דיברו. וגם כן היית אטום. יש פה איזה סוג של אטימות שאי אפשר להבין אותה. במיוחד היום שהסמים דופקים לכולם את הראש. אתמול הייתה לי הרצאה במנהטן. רחמנה לצילן, נפלתי על שני פלגמטים. מאז שאני זוכר את עצמי לא ראיתי אחד מהם במיוחד. הוא אולי האדם הכי טיפש שראיתי עלי אדמות. זכית. איזה תיקון, 3.5 שעות אני מוציא את הנשמה ואת הגרון. לא יאומן כי סופר. מראה לו הוכחה אחרי הוכחה מה הוא אומר לי, צירוף מקרים. ניחוש מוצלח. איזה תשובות. לא מזכיר לך אדמים. שומעים? לא יאומן. לא יאומן, איזה דבר, זה מדהים. מה, זה מה שאתה רואה שאדם רוצה להצדיק את מעשיו, אפילו תירוצים מגוחכים הוא יביא. לא משנה מה העיקר שהוא יצדיק את מעשיו. בודדים עם האנשים שאומרים, אני רשע. מה אני אעשה? תפלל עליי שאני אצליח להשתנות, להיות טוב. לא אומרים. רק אתה אומר למישהו רשע, הוא שונא אותך 20 שנה. מה, אתה לא רואה בתורה שכתוב עליך שאתה רשע? מה אתה כועס? מה, אני הגדרתי אותך? אני מוסמך להגדיר מי טוב, מי רע? שברוך הוא אמר שאתה רשע, אתה מחלל שבת, אתה מתגלח בתער, אתה נואף, אתה גונף, אתה מדבר לשון הרע, אתה לא לומד תורה, אתה רשע, אתה מבטל תורה, אתה מונע מאחרים ללמוד תורה, אתה קמצן, אתה לא נותן צדקה, כל זה, זה רשע, מה זה רשע? רשע זה אחד שעושה מיליונים, ושבא אליו הרב, הוא בוכה, ביזנס is slow, רבי, זה רשע. זה אכזר גם, לא רק רשע.
וגם רע. יש רשעים שהם לא רעים. יש להם לב טוב, אנשים בסדר, טובים, לא פוגעים, לא שמחים שמישהו רע לו. אין להם מידות כאלה רעות. אבל הם רשעים, כי הם מגלחים בתר, מחללים שבת ולא מניחים תפילין. קרקפתא דלא מניחא תפילין, נקרא פושע ישראל בגופו, התורה אומרת. קרקפת שאין עליה תפילין כל יום, הקדוש ברוך הוא מכריז על אותו יהודי פושע ישראל. איזה תואר, לא עלינו. פושע ישראל. פושע ישראל בגופו. בקיצור, הרבנים פסקו שכל הכסף מגיע לאותו ילד. ילד אמיתי לא מרביץ על הקבר של אבא שלו. יהודי אמיתי הוא לא כפוי טובה לקדוש ברוך הוא. יהודי אמיתי לא מכה על קבר אביו, זהו זה. ועל אבינו שבשמיים על אחת כמה וכמה. תראו, בזמן השואה, הנאצים, אתם יודעים, אחד הסיבות, ככה אומרים, שאנשים האשכנזיות, חלק מהם מגלחות את ראשם מתחת לפאה, שמעתי על זה תירוץ. הסיבה, ההתחלה של זה, לכל מעשה, אפילו שהוא נראה מוזר, יש הרי איזו התחלה. כי באמת בזוהר כתוב שאישה אסור לה לגלח את שיער ראשה. צריכה להיות יפה לבעלה. יש בזה עניין שלאישה יש שיער שתהיה יפה לבעלה. להרבות שלום בית, למנוע מבערה לעשות עבירות במקום אחר. אבל הם עושים נגד הקבלה. הם עושים דברים קצת מוזרים בעניין הזה. אבל גם לזה יש הרי סיבה. זה התחיל באיזשהו מקום. איך זה התחיל? בגלל הפוגרומים שהיו עושים ברוסיה, בפולין, בגרמניה, בכל המקומות האלה היו עושים פוגרומים ביהודים. פתאום באים ככה עם לפידים ורוצים לשרוף ולאנוס כל אישה שהייתה שם. מה הם היו עושות? איך תנצל עכשיו מאונס? אין הכוח עכשיו להתחנן אליהם. אלה אכזרים שאין דוגמתם, הקוזקים האלה. אז הם גילחו את הראש, מצאו שיטה. אמרו, נגלח את הראש ועושים פאה. איך שבא הקוזק לאנוס אותה, היא מורידה את הפאה, פתאום הוא רואה אישה עם קרחת, היא עושה איזה פרצוף של מפלצת, ההוא מהפחד, נופל לו הרובה. הוא מתחיל לרוץ, לברוח, ככה היא ניצלה. נו, אז מה? בסדר, ניצלו חיי בזכות הגילוח הזה. אבל עכשיו זה כבר נהיה מנהג של עשרות או מאות שנים. עכשיו כבר אין להם כוח לשנות, ככה זה. כל מנהג שתפס, שלוש דורות, תפס, זהו זה, חזקה. בזמן השואה היו בנות בבית ספר בית יעקב. יש בית יעקב בכל פינה פה באמריקה, מוסד חרדי לבנות. 93 בנות הנאצים תפסו אותם ושמו אותם בחדר, והמורה שלהם עוד לא הייתה אסורה, שהביאו את המורה לאסור אותה יחד איתם. המורה של התלמידים האלה, המנהלת של הבית ספר, נודע לה מבחוץ שהם עומדים לאנוס את כולם. זה התוכנית. והיא, שהיא ידעה את זה, היא הביאה איתה חבילה של כדורי רעל. היא השיגה באיזשהו מקום כדורי רעל, ושהיא הגיעה לשם, היא סיפרה להם מה הם עומדים לעשות, והיא חילקה לכל אחד כדור. זה סך הכל שתי דורות אחורה, שתראו מי היו הסבתות שלנו. איך הידרדרנו מאז, תבינו. והם אמרו, ברכה, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על קידוש השם. ואחר כך אמרו ברכה שנייה, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, כל אחת מהם בלעת הכדור, וכולם נפלו ומתו. היום, אפילו שהגוי לא בא לאנוס, מילא היא הייתה מסכימה שהוא יאנוס אותה, היא אנוסה, היא לא אשמה. עדיין יש עליה תביעה. אישה נאנוסה אפילו יש עליה תביעה. עכשיו היום תראה מה קורה היום ברחובות. כל ישראלית שנייה יש לה איזה חבר אחמד או קריס. מתגאות בזה בטלוויזיה, בעיתונים. מי החבר החדש שלך? הקושי הזה והקושי השני והגוי הזה והסיני והאוים הקעקועים ואחמד ומוסטפה ורפיק. אומרים ש-60 אלף יהודיות נמצאות בכפרים ערביים. ומה עושים השבוע? רוצים להוריד את ארגון יד לאחים. עד שיש ארגון שמוסר נפש וכל מיני בעלי תשובה, אם אמר בקומנדו, שהולכים לחלץ יהודיות מבתים של ערבים, מה השבוע הגישו בקשה לבית משפט להוציא אותם מהחוק, שזה ארגון גזעני. ארגון גזעני. למה גזעני? למה אתם אומרים שאסור לסרה להתחתן עם אחמד?
יש לי כתבה שמישהו הביא לי פעם, כותרת, אחמד בן שרה. זה כבר אומר הכל, מה קורה היום בארץ. הרי בטח שמעתם על הסיפור של אותו פעיל חמאס, שאבא שלו גירש אותו מהבית, והוא הגיע לשבת להתארח אצל פעיל ערכים. שמעתם את הסיפור הזה או לא? זה אחד הסיפורים הכי מזעזעים ששמעתי אי פעם. יום אחד פעיל ערכים מקבל טלפון, אנחנו רוצים לשלוח לך אחד שחוזר בתשובה לשבת. נו, אז הוא מיד מסכים, ודאי, שלחו. מגיע הבחור, נראה תימני, שחום, שער קצת מקורזל, מה הוא יודע עכשיו? מבטא ישראלי לכל דבר, שום דבר, כל כרגיל נראה. נראה עיראקי, תימני, מרוקאי, מה שאתה רוצה, אין שום בעיה. בקיצור, הוא יושב שם, פתאום הילד שר לך דודי, הוא אומר לו, תשאיר עוד פעם. עוד פעם הוא שר, עוד פעם אומר לו, איזה שבע פעמים, תשאיר, למחרת בבוקר, תשאיר עוד פעם לך דודי, תשאיר. אז אמרו, זה משוגע זה. כמה פעמים הוא מבקש מהבן שלי לשיר אותו שיר, התחיל לדאוג כבר, אולי איזה פסיכופת. בסוף, בסוף, במוצאי שבת, הוא עומד לצאת, אז הבעל הבית אומר לו, אפילו לא אמרת לנו את השם שלך. אומר לו, אחמד. זה בתקופת הפיגועים היה, בתקופת ההתפוצצויות זה היה. אמר, מי יודע מה הוא, הוא עשה לי ויירינג בכל הבית, או מהבית, הבניין יעלה באש עוד מעט. אומר לו, אחמד, אז הערבי אומר לו, אל תדאג, אני התגיירתי, אל תדאג. תירגע. אז הוא אומר לו, תספר את הסיפור. אז הוא אומר לו, תשמע, אני הייתי בבית ספר ערבי, בכפר, יום אחד בדרשה של יום שישי במסגד, הקאדי שם אמר שמצווה לגנוב מהיהודים. כמה שיותר לגנוב להם, יותר טוב. אז אני קמתי, אמרתי לו, לא נכון, אסור לגנוב. אותו אללה שאמר, שנתן לנו את הקוראן, אמר שאסור לגנוב, מה השתנה? שאלתי אותו, אסור לגנוב מאף בן אדם. מיד כולם הסתכלו עליי, ישר סימנו אותי כבוגד. איך שהגעתי הביתה, אבא שלי הביא ברזל, שבר לי את כל העצמות. האחים שלי, כולם, תשעה מהם בחמאס, כל התשעה. והרביץ לי, הרג אותי וזרק אותי מהכפר. ואני לא יכול להיכנס לכפר. אז התחלתי להתגלגל ברחובות, מצאתי עבודה אצל איזה יהודים, ראיתי שהוא מניח תפילין, התחלתי ללמוד קצת על היהדות, ואחר כך עברתי לעבודה אצל חסידים. ויום אחד החסידים אמרו לי, מחר אין עבודה. ואמרתי, למה? מחר זה יום חול, לא שבת. אמרו לי, לא, מחר יום כיפור. סגור. אומר, מה זה יום כיפור? אמרו לו, אנחנו צמים, הולכים לבית הכנסת, כולם מתפלל כל היום. אז אני הייתי מאוד סקרן לראות מה זה, שאלתי אם אני יכול לבוא איתכם גם כן לבית הכנסת. אז אמרו לי, לא, זה לא בשביל גויים, אתה יכול לעמוד בחוץ ולראות אם אתה רוצה. בחוץ אתה יכול לעמוד. אז הלכתי, כל היום כיפור עמדתי שם בחוץ, ראיתי את כל היהודים עם תליתות, מתפללים, בוכים, ובסוף שופר. הרגשתי משהו בלב, החלטתי שאני חייב להתגייר. מתאים לי להיות שייך לעם הזה. אז טלפנתי לאמא שלי לכפר, אמרתי, אני חייב להיפגש איתה. היא אמרה, תבוא בצהריים שאין אף אחד בבית. באתי עם תחפושת ככה, נכנסתי לבית. ואז אמרתי לאמא שלי שאני עומד להתגייר, שהיא תדע, רק אני רק לך מספר, כי אני כבר עם האסלאם וזה גמרתי. לא מתאים לי הדרך הזאת וזה. אז איך שאני בא, מספר לה את זה, אני רואה אמא שלי בוכה, הוא אומר. התחילה לפקוד, בוכה. אמרתי לה, למה את בוכה? אני מצטערת שאני יהודי. היא אומרת, לא, אתה לא צריך להתגייר, בני. אתה יהודי כבר, אל תדאג, אני יהודייה, אני אף פעם לא גיליתי לך. אומר לך, את יהודייה. היא אומרת, אנחנו גדלנו שם בחיפה עם הערבים, מאז שאני ילדה קטנה, אז ידעתי ערבית. הכרתי את הבחור הזה, הוא לא אמר לי שהוא ערבי. אמר לי שקוראים לו רפי. ובאמת הוא היה רפיק. רפיק נהיה רפי. ככה, אחרי שכבר התאהבתי בו, וקנה לי דברים, ועשה, וכבר... כבר היה מאוחר, פתאום אז התברר לי מה, אז הביא אותי לכפר, ומאז אני נעולה פה כמו בצורה, אין לי פה עכשיו הרבה מה לדבר. אצל היהודים כבר אף אחד לא רוצה לשמוע ממני, אבל אני, יש לי תמונה של המשפחה שלי, שאני הכבאתי אותה, מאז שהייתי ילדה, שהלכנו לבקר בקבר של סבא שלי. סבא שלי היה רב גדול מאוד, אחד מגדולי ישראל, לפני הרבה שנים. אני רוצה לתת לך את התמונה הזאת, אם אתה הולך להיות יהודי, תשמור אתה על התמונה. הוא אומר, והיא נתנה לי את התמונה והלכתי.
הוא שואל את המערך, אתה רוצה לראות את התמונה? המערך אומר כן. מוציא לו תמונה, כל המשפחה שלה עם ההורים שלה שהיו חרדים, עומדים ליד קבר של מי? רבי שלמה אלקבץ, בצפת. מי כתב את המזמור לך דודי? רבי שלמה אלקבץ. כל פעם הוא אומר לו, תשאיר עוד פעם לך דודי, תשאיר, זה סבא של סבא שלו. תשאיר לך דודי, תשאיר לך דודי. שומעים? דווקא אתמול דיברתי שלשום עם איזה יהודי אחד, רק עובר קוראים לו. צדיק אחד שהוא מזכה הרבים, עובד בקירוב בארץ, מישהו שידך לי אותו, חבר שלי אחד ממונסית, שהוא עבר לארץ לגור. אז הוא מירושלים, הוא אשכנזי, רק עובר זה אשכנזי. והוא עכשיו שמע שאני עומד לנסוע לאיסטנבול, להרצאות שם בטורקיה, אז החבר שלי שמע, סיפרתי לו שאני עוד מעט נוסע לאיסטנבול, הוא אומר, יש לי אחד שהוא פעיל באיסטנבול. אני אקשר בינך לבינו, נראה אולי הוא יכול לייעץ לך וזה. התחלנו לדבר, ספר לי על כל המצב של היהדות בטורקיה, השם ירחם מה שהולך שם. בקיצור, מתוך זה שאנחנו מדברים, אני פתאום שואל אותו, תגיד, איך הגעת אתה לטורקיה? הוא אומר, בכל זאת, אתה לא איזה נכד של רבי חיים פלאג'י, כן? אז הוא אומר לי, יום אחד הביאו לי איזה ספר, והתחלתי לקרוא בספר הזה, הרגשתי שאני חייב ללכת לקבר של הצדיק הזה. לא, הרגשתי שאני נמשך לספר הזה. איך קראו לו? אורחות צדק? לא זוכר איך קראו לספר הזה. אחד מגדולי הישראל שמטורקיה, קבורים בטורקיה. ויום אחד שמעתי שיש התארגנות לקברות צדיקים בטורקיה, יש שם הרבה צדיקים קבורים, באיזה בית קברות אחד שם. הצטרפתי לטיול, ובאתי לשם, התחלתי ככה, הרגשתי שם שאני ממש קשור לצדיק הזה. אחר כך התחלתי לברר עם הסבות שלי וכל זה, והתברר שאני נכד שלו. אנחנו נכדים שלו. שומעים? מישהו מטורקיה הלכו לאשכנז, נהיו אשכנזים איזה דור שניים, באו לארץ, ככה זה נהיה. טוב, שומעים? הוא הרגיש פתאום מכל אלפי צדיקים שקבורים, הוא רוצה דווקא לשם ללכת, לקבר שלו. דברים שאי אפשר להבין אותם בנשמות. אי אפשר להבין אותם. אז למה הקדוש ברוך הוא אמר, זכרתי לך חסד נעורייך, לכתך אחריי במדבר? למה לא למדבר? באמת היה צריך להיות למדבר, לא במדבר. למה? שאדם כבר נכנס לפלונטר, עשית טעות, נכנסת לאיזה מצב מסוים. עכשיו, זה כבר לא בידך יותר מעלה. זהו, אין לך ברירה, אתה כבר פה, שמו אותך בבית סוהר. זהו! אתה לא עושה לאף אחד טובה שאתה יושב בבית סוהר, אתה כבר שם בין ואתה רוצה בין ואתה לא רוצה. גייסו אותך לצבא, מה אתה עושה עכשיו? אתה כבר נעול, זהו, צבא רוסיה. הסטייפלר הביא אותו לצבא הרוסי. הסטייפלר, אבא של רב חיים קניאבסקי, הוא ודאי היה לו רוח הקודש, אין ספק. לא בבא ולא בטיח. כל מי שנכנס אצלו והיה רשע, במצח שלו הוא ראה והתחיל לצוק עליו. היו אנשים באים עם הכובע למטה. ובמלחמת יום כיפור באו, אמרו, תברך את האנשים שנלחמים במצרים, בחווה הסינית, הם מוקפים על ידי מצרים, טובחים בהם. הוא התחיל לברך את החיילים, חלק מהם הוא כבר עשה עליהם קו. אומרים לו, מה קרה? אומרים, זה אלה כבר נפטרו, אין שאלו, אי אפשר לברך אותם כבר. אחרי כמה שעות התברר שהזמן שהביאו לו את הנייר, הם כבר היו מתים. זה רוח הקודש ודאי, אין ספק. זה היה לפני 20 שנה. אבא של רב חיים קניאבסקי. גדול הדור, בן של גדול הדור. הוא היה בצבא ברוסיה, ניסו אותו בעל כורחו, אין ברירה. הגיע השבת הראשונה, שהוא בתור חייל רוסי, אומר למפקד, אני מחר לא יכול לעשות את כל מה שאתם עושים. אני יהודי, אני צריך לשמור שבת. אומרים לו, מה זאת אומרת לשמור שבת? מה זה פה? זה צבא, פה אין דת. אנחנו ברוסיה, אנחנו קומוניסטים פה, אין דת. אומר לו, מה זאת אומרת? מה, אתם הבוסים של העולם? יש בוס לעולם, אני יהודי, אני לא יכול לחלל שבת. אומרים לו, אין כזה דבר, אין לך ברירה. מה, אנשים פה יהרגו אותך, מה? אפילו אם אני אתיר לך, יהרגו אותך. אומר לו, יהרגו, יהרגו, אין ברירה, שיהרגו. הוא היה מפקד שעכשיו יהיה לו מזה סקנדל, אז מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, אני מוכן לתת לך לשמור שבת בתנאי אחד.
אומר לו, מה? אומר שאתה תוריד את הראש שלך ויעברו כל החיילים של הפלוגה עם הרובה שלהם וידפקו לך את הרובה, את הקט של הרובה על הראש. אתה מוכן? אם אז כל אחד נקם בך, גם אין להם תביעה עליך, ואז תשמור שבת. אמר, אני מוכן, בלי להסס בכלל. אז הוא הוריד את הראש, עם מחשימם, הקוזק עם הרוסים האלה, העמלקים, באים עם הרובה שלהם, בום, פוצצים לו את הראש, דם מפה, דם מפה, כל הפרצוף שלו דם. ועוד אחד, ועוד אחד, לימים הוא כתב שההתעלות הכי גדולה שהייתה לו בחיים, זה היה באותם רגעים. שהוא הרגיש קרוב לקדוש ברוך הוא כמו שאף פעם לא הרגיש. והוא, שהיה לומד תורה, היו מתחבים בחלון להסתכל עליו, שהוא גומר איזה מסכת או איזה סוגיה, הוא היה כאן מחזיק את הגמרא, ככה נגיד מחזיק את הגמרא, ומתחיל לרקוד מסביב לשולחן, ככה איזה רבע שעה רץ ורוקד. מרוב שמחה של התורה. אנחנו לומדים, לא מרגישים את זה, מרגישים כיף, אין מה להגיד, מי שלומד מרגיש התעלות. אבל כזאת התעלות? אנשים היו רצים מרוב שיגעון, מרוב שמחה, וואו. לא סתם, תראו דוד המלך, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. יקריי מפנינים, מלך ישראל, מלך העולם, אחד מהדמויות הכי מפורסמות בהיסטוריה, מה הוא מבקש? להיות תלמיד ישיבה. זה תכלס, זה הבאדם ליין. שלמה המלך, עשיר, חכם, גאון, אלף נשים, ארמון, בנה בית המקדש, מה עוד לא? מה הוא בסוף אומר? אבל, אבל אם הכל אבל. שבתי בבית השם. שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. למה כתוב לחזות בנועם השם? כל ופתאום, יום יהיה כאילו היום. בדיוק, ופתאום כתוב לבקר בהיכלו, מה? כבר אמרת שבתי בבית השם כל ימי חיי. פתאום הוא אומר, ולבקר בהיכלו. מה? אתה כבר בן בית. בן בית לא מבקש להיות אורח אצל אבא שלו. הוא כבר שם גר. שהלוואי שכל יום שאני גר פה יחשב כאילו באתי לביקור, שיש את ההתרגשות של אורח. אנשים הולכים לביקור בארץ חדשה, או שרק עולים לארץ, או שבאים מישראל לפה. חודשים הראשונים יש להם התלהבות, מקום חדש, מנעתן, בניינים, קשרים, שפה אחרת. פתאום הכל כזה שלטים, הם מתרגשים. אחרי שלושה חודשים, איפה באנו? גטו ורשה פה, מה יש פה? מה יש במקום הזה? כל כך מתלהבים מזה, מהמקום הזה, אני לא מצליח להבין. זהו זה. אז לכן הקדוש ברוך הוא אמר, לכתך אחריי במדבר, למרות שבאמת מגיע לכם שכר, רק על לכתכם אחריי למדבר, ה-20% שהסכמתם לצאת, כל ה-80% לא הסכימו, גמר עליהם, אבל לכם שהסכמתם לצאת, לכם אני זוכר חסד נעורים שהסכמתם לצאת, אני עדיין זוכר לכם חסד נעורים לשלם לכם שכר על כל רגע שהייתם במדבר, אפילו שלא שאלו אתכם, זה לא היה מבחירה, זה היה מאונס, אני נותן לכם שכר כאילו בחרתם להישאר במדבר, שומעים? זה הסוד פה, לכתם אחריי במדבר. על כל דבר ודבר, לכתכם אחריי במדבר. לפני שנסיים, אנחנו אומרים כל יום בתפילה, האל הגדול, הגיבור והנורא, האל עליון, משבחים את הקדוש ברוך הוא בלי סוף. ימים יבואו, שנבוא לפני הקדוש ברוך הוא ויגיד לנו, האל הגדול, הגיבור והנורא, כל יום מרחת אותי 3 פעמים ביום, על מי אתה בלבלף? אם אני כזה אל גדול ונורא, איך כל החיים שלך שקשקת מה יהיה מחר? אחד בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, אני חייב לעזוב את הישיבה, אני חייב למצוא עבודה. אומר לו הרב, למה? אומר לו, מה, אני עוד מעט צריך להכיר אישה, לצאת לשילוחים, מה אני אבוא? אפילו כסף לטבעת אין לי. צריך לקנות בית, צריך זה, איפה אני אביא כספים? צריך עכשיו ללמוד, עכשיו זה הזמן. אומר לו הרב, אבל מה עוד? נו, למה אתה עוד? אז אומר לו, ותראה, אני אהיה לי ילדים, איך אני צריך לדאוג לילד, יום אחד לחתן אותו. אז אומר לו הרב, תגיד לי רגע, אתה, מאיפה אתה יודע שיהיה לך אישה? אז הוא אומר לו לרב, מה זאת אומרת? מה, הקדוש ברוך הוא ימצא לי את הזיווג שלי, מה? יש איזה מישהו שהכריזו עליה שהיא שלי, לא? אומר לו, נכון, בסדר, מאיפה אתה יודע שיהיה לך ילדים? אומר לו, מה זה? זה מצווה, פרובו, הקדוש ברוך הוא יזכה אותי, שיהיה לי ילדים, מה זה, מאיפה אני יודע? אני בוטח מהשם. אומר לו, בישה אתה בוטח מהשם.
בילדים אתה בוטח בהשם, ובאוכל אתה לא בוטח בהשם? מה זה הצביעות הזאת? תפתח גם בפרנסה בהשם. אישה הוא כבר בוטח בהשם. ילדים הוא בוטח בהשם. פרנסה? אני צריך ללכת לעבוד, כבוד הרב. לעזוב את הישיבה, כאילו שמזה יבוא לו הפרנסה. בקיצור, התחלתי לספר לכם את הסיפור על היהודי הזה, שהיהודי הזה נהיה עני, אחרי כל הבלגן שלו התייאש מהארץ, חזר לאמריקה. אחרי שהוא התחתן כבר מהארץ, יש לו ילדים, חזר לאמריקה. עכשיו, כשהוא היה באמריקה, כשהוא בא לאמריקה, היה לו עוד קצת כסף. ניסה עוד כמה דברים פה, גם לא הלך. בינתיים, כל הזמן שהיה בישראל, הוא למד בישיבה. למד בישיבה, כמה שנים. עד שנאכל לו כל הכסף. לפני כמה זמן הייתה פה ברית, הוא ישב עם כל הבעלי משרדים פה בנדלן. לא כל, חלק גדול מהם, שחלק מהם חברים שלו עוד מהימים של הביזנס. כולם יושבים בשולחן ובוכים איך הם נמחקו. אני במינוס 300,000, אני במינוס מיליון, אני במינוס 2 מיליון, אני השארתי לבנק את הבניינים, בוטפים אחריי, אני צריך לברוח. כל אחד בוכה. הוא אומר להם, אתם זוכרים לפני 7 שנים שהלכתי לישיבה, כולכם צחקתם עליי, בוא, יש ביזנס, בוא, מה אתה עכשיו הולך בגילך, יושב בישיבה, אז נהיית לנו צדיק. בוא, תעשה גם זה וגם זה, נכון? עכשיו תראו, שנינו באותו מצב. אני על האפס, אתם במינוס. אבל לי יש 7 שנים לימוד תורה, זה עשרות מיליארדי מצוות, לכם אין כלום, גורניש וגורניש. כלום אין לכם. והם מסתכלים עליו ככה, כולם רוצים לפקוט. אין להם לא עולם הזה ולא עולם הבא. שומעים? והוא, יש לו גם עולם הזה, גם עולם הבא. למה? מרוב האיסורים. למד תורה באיסורים. יפה שעה אחת תורה שבצער, ממאה שלא בצער. למסקנה, שורה תחתונה להרצאה הזאת, שצריך שדבר הזה יהיה ברור. לא להתפעל מאנשים שעושים פרצופים ולובשים בגדים מיוחדים ושמים כל מיני שטריימלים וכל מיני הצגות ואנשים רבים מיוחד מהלחם שלהם, לא להתפעל מהדברים האלה. זה לא השם וזה לא היהדות, זה כל זה סממנים של עבודה זרה. לא להתפעל מבבות, לא להסתכל במודעות המטופשות האלה, צדיק בא לעיר, עומדים כל היום מהבוקר עד הלילה כדי שייתן לכם ברכה. בתורה כתוב שאתה יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא ישירות, ואם אתה תיתן צדקה לעניים ותעשה חסדים עם הכסף שלך, בגלל הדבר הזה יברכך השם אלוקיך בכל משלח ידיך. כל מה שתעשה יהיה לך ברכה. אתה לא צריך אותו ותהי ותהו. עזוב אותך מזה. ועוד משהו, עוד משהו. לעולם, לעולם אל תסכים לתת למישהו בעל סמכות דתית כספים על הבטחות ודברים, כי הכל הבל הבלים, הכל סרק. לעולם. אפילו מישהו שנשבעים לך חברים שהוא הציל אותם, כי הם לא מספרים לך את כל הסיפור. על כל 100 מקרים, 1-2 זה עבד, השטן חייב לתת קצת. אם לא, אם זה אף פעם לא עובד, אף אחד לא ייפול בפח שלו. על כל 1-2 שזה עבד, יש 98 שהפסידו את כל הכסף. את זה הם לא מספרים. שומעים? את זה הם לא מספרים בדרשות שלהם, או החסידים שלהם לא מספרים מה הם עושים. הם רק מספרים לך על ההוא ועל האיש שפתאום היו בבית סוהר והוא שחרר אותה, או שאני יודע מה, הייתה הכרה ופתאום היא התעברה. לא ליפול בפח. אם הוא מסכים לברך אותך, להתפלל בשבילך, ללמוד בשבילך, ואם תיוושע, אז אתה חייב לתת לו, שלא תהיה כפוי טובה. אם אתה רואה שהיה לך 10 שנים, אתה לא יכול להביא ילדים, ובאת לאיזה צדיק, הוא התפלל עליך וכו', ובאמת פתאום אחרי חודש אשתך נכנסה להיריון, סיכוי גבוה שזה בזכותו. אז תעזור, תתן לישיבה, אל תהיה כפוי טובה. אחרי שזה כבר נהיה, טוב, נו יאללה, תודה רבה. זה לא עובד ככה, לא להיות כפוי טובה. אבל להתחייב מראש? אומרים לך אם תיתן, זה הזכות שתיתן קודם. מספרים לך סיפורים, מנצלים את התמימות שלך. שומעים? וחס וחלילה שלעולם לא תשמעו לכל המטופשים האלה למיניהם, אני לא אומר שמות, כי אם אתם לא יודעים על מי אני מדבר, אז עדיף שלא תדעו. אבל אם אתם יודעים על מי אני מדבר, אז זה טוב מאוד שתדעו להיזהר מהם. שלעולם לא תאמינו לאנשים שנראים צדיקים, שהם אומרים לכם שאתה חייב להתחבר לקדוש ברוך הוא דרך הרב הזה או דרך הרב ההוא. תיזהרו מזה, זה אלה עובדי אלילים יותר גרועים מסינים אלה. שאלה יודעים מה זה תורה, ולוקחים בן אדם והופכים אותו לאלוה.
שאומרים לכם שהוא יושיע אותך ואתה לא יכול להתחבר לקדוש ברוך הוא בלי הבן אדם הזה. כל מי שישמע בקולם לא יהיה לו חלק לעולם הבא. שומעים מה אני אומר? שיהיה לכם ברור. אני אראה לכם את זה ברמב"ן בשער הגמול. הרמב"ן כותב שיש כאלה שמלמדים אנשים לשמור מצוות ואין להם חלק לעולם הבא, ילכו לגיהנום ולעולם לא יצאו משם. למה? שהנהיגו את הציבור לעבוד אותם, לא את השם. שומעים? שהם באו לבית הכנסת, כולם רעדו. הרבה בא. כשהקדוש ברוך הוא מסתכל, אין שום פחד. וזה הקדוש ברוך הוא לא יכול לסבול. שאדם ייקח סמכות לעצמו, אני הרבה פה, ולהשם אין שום יראת שמיים? מה הולך פה? איזה מין דבר זה? רצים, עובדים אותו, כל מילה שנייה מהפה שלהם זה רק על אותו אחד. די, מספיק עם השטיות האלו. יש לנו 3,300 שנה של מסורת רצופה, משה, יהושע, שופטים, נביאים, כנסת הגדולה, תנאים, אמוראים, סבוראים, ראשונים, אחרונים, עד היום, רצוף, אותה תורה, לא השתנה כלום. פתאום באים לנו אלה ומתחילים להמציא יהדות חדשה. בשמחה, העיקר בשמחה. מה בשמחה? מה, בתורה לא עבדו את השם בשמחה? מה, אתם חידשתם איזה משהו? צריך להתבודד, להתבודד עם השם ביער. אבא, נפלתי. מה כתוב על יצחק? ויצא יצחק לסוח בשדה. הלך בשדה, ודיבר עם השם. אפשר להתבודד גם באוטו, בטראפיק. אתה נוסע עכשיו, יש לך שעה עמידה, אבא, אני מצרה, תעזור לי, חטאתי, אני מצטער, אני מתבייש, מבקש לך סליחה, תעזור, תעשה ישועה, תציל את הילד. תראה לו, תן לו חשק ללמוד. מה הבעיה? בשביל זה צריך ללכת לצעוק בשתיים בלילה? לעשות את עצמך משוגע שם עם הנחשים והקרבים? מה צריכים את הדברים האלה? באמת, אנשים ממציאים דתות חדשות. ככה, ככה, התחילו כל מיני כתות עם כל מיני משיחי שקר. ציבור טועה. ציבור טועה, הציבור טועה. איך אמר מישהו? הציבור מטומטם והציבור ישלם. תודה רבה, לילה טוב. זרק ברוך.